ילדה בת 10 נכנסת לאזור ה-VIP של הבנק הגדול ביותר בעיר ואומרת רק, אני רק רוצה לראות את היתרה שלי. המנהל המיליונר צוחק עליה בפני כולם, בטוח שגלה רק כמה מטבעות של ילדים. אך כשהוא מביט במסך, פניו מחבירות, ידיו רועדות והוא כמעט מתעלף למראה מה שהוא רואה. ומה שנראה כמו בדיחה אכזרית הופך לתחילתה של התגלות שאיש מהנוכחים לא היה מוכן להתמודד איתה. השמש של אחר הצהריים השתקפה במגדלי הזכוכית של עזריאלי, והפכה את הזכוכית ללבי אור מוזבים שחתכו את שמי תל אביב. תמר החזיקה את תיקיית הפלסטיק השקופה בשתי ידיה, אצבעותיה הקטנות מהדקות את שולי הפלסטיק הבלויים בעודה מתבוננת בבניין שמולה. הוא היה הגבוה מכולם, עם דלתות מסתובבות שנראו כאילו הן בולעות אנשים חשובים בחליפות קאות ונשים על עקבים גבוהים. היא השפילה מבט אל נעלי הספורט הלבנות שלה, שכבר לא היו כל כך לבנות, עם כתמי אדמה אדומה מהגשם האחרון ושרוך מתוקן שאימה תפרה בשבוע שעבר. היא נשמה עמוק, כפי שלימד אותה סבא שלה. הוא תמיד אמר שלנשום נכון זה חצי מהאומץ. החצי השני היה לעשות את הצעד הראשון. תמר צעדה. דלתות הזכוכית האוטומטיות החליקו ברחש עדין והיא נכנסה לאולם הכניסה העשוי שיש. שם הכל נצץ. המיזוג היה כל כך חזק שהיא חשה באורה מצטמרר. צעדיה הידדו על הרצפה מבריקה, צליל קטן ובודד בתוך מרחב הפאר העצום הזה. על הקירות היו תלויות תמונות ענק, צמחים בעציצים גדולים ממנה, ונברשת קריסטל שהשתלשלה מהתקרה כמו מפל אור קפוא. תמר נעצרה מול דלפק הקבלה, שם אישה ששערה אסוף בגולגול מושלם הקלידה משהו במחשב מבלי להרים את עיניה. אני צריכה להגיע לאזור ה-VIP. בבקשה, פקידת הקבלה הרימה את עיניה באיטיות, כאילו היה זה מאמץ גדול. גבותיה התרוממו כשראתה ילדה לבדה, לבושה בחולצת כותנה פשוטה ובמכנסי ג'ינס דהויים. אזור ה-VIP אינו מיועד לילדים, מתוקה. הלכת לאיבוד? איפה ההורים שלך? תמר לא הסיטה את מבטה. היא תרגלה את זה במראה בחדר אמבטיה לפני שיצאה מהבית, להביט לאנשים בעיניים בלי למצמץ יותר מדי, כמו שמבוגרים עושים כשהם רוצים שיקחו אותם ברצינות. לא הלכתי לאיבוד. יש לי חשבון כאן, ואני צריכה לראות את היתרה שלי. שקט קצר הסתרר. אז פקידת הקבלה צחקה צחוק קצר, כמעט נחירה של חוסר אמון, וחזרה להקליד. תראי, ילדה, האזור לחשבונות ילדים נמצא בקומה השנייה. קחי את המעלית שם זה לא חשבון ילדים. זה חשבון VIP. המספר נמצא כאן. תמר הניחה את התיקייה השקופה על הדלפק. בפנים היה דף נייר שהציב עם הזמן, מקופל בקפידה, וחרטיס פלסטיק שכבר איבד חלק מהברק המקורי שלו. פקידת הכבטלה לקחה את הדף כאילו היא אוחזת במשהו מלוכלך, פתחה אותו בקצות אצבעותיה ועיניה רצו על פני השורות הכתובות בכתב יד. אין כאן שום דבר רשמי. כל אחד יכול לכתוב מספרים על דף נייר. את צריכה להביא מבוגר אחראי, הבנת? עכשיו לכי מפה לפני שאני קוראת להבטחה, אך תמר לא זזה. היא ידעה שאם תצא משם, לא יהיה לה אומץ לחזור. היא הבטיחה לסבא שלה. בשיחה האחרונה שלהם, כשהוא עוד הצליח להחזיק את ידה בחוזקה, הוא הסביע את תמר שביום הנכון היא תבוא לבדה, בלי לספר לאיש, ותבקש לראות את היתרה. הוא אמר שזה חשוב, שהיא תבין כשיגיע הזמן. הזמן היה עכשיו. שבוע אחרי שסבא שלה לא התעורר יותר. בבקשה, אני רק רוצה לראות את היתרה שלי. רק זה. אחר כך אני אלך. פקידת הקבלה נאנחה בחוסר סבלנות והרימה את שפופרת הטלפון. היא אמרה משהו במהירות, שתמר לא הצליחה לשמוע היטב, ואז הצביעה על שפת אור ליד הקיר. שבי שם ותהי בשקט. מישהו ירד לטפל בזה. תמר התיישבה על קצה הספה, רגליה מתנדנדות מבלי לגעת ברצפה. היא החזיקה את התיקייה בחיקה והתבוננה באנשים שנכנסו ויצאו. כולם נראו ממהרים, כולם נראו חשובים, כולם הביטו בה בסקרנות או בבוז. אישה בסמלה אדומה צמודה העירה משהו לבן לווייתה ושניהם צחקו, מביטים לכיוונה של תמר. היא העמידה פנים שלא שמה לב, אך לחייה התחממו. לאחר מספר דקות שנראו כמו שעות,
גבר בחליפה אפורה ועניבה מפוספסת יצא מהמעלית וצעד לעברה. הוא היה גבוה, עם שיער מאפיר מסורק לאחור וחיוך שלא הגיע לעיניו. אז את העלמה הקטנה שרוצה לראות יתרה? איך קוראים לך? תמר לוי. בסדר, תמר. בת כמה את? 10. 10 שנים. מבין. ותגידי לי משהו, איפה אמא שלך? אבא שלך? מבוגר אחראי כלשהו? הם לא יודעים שאני כאן. באתי לבד כי אני צריכה לראות את היתרה שלי. החשבון נפתח כשנולדתי, האיש שילב את זרועותיו ואיתה את ראשו הצידה, בוחן את תמר כאילו הייתה חידה מעניינת אך חסרת חשיבות. תשמי, ילדה. אני לא יודע איזה סיפור סיפרו לך, אבל חשבונות VIP הם לא בשביל שילדים ישחקו בבנק. הם מיועדים ללקוחות עם הון משמעותי, השקעות בינלאומיות, אפיקים בסיכון גבוה. את מבינה מה זה אומר? אני רק רוצה לראות את היתרה שלי. זה לא כל כך פשוט. צריך תיעוד, מבוגר אחראי, אישור. את לא יכולה פשוט להופיע כאן עם פיסת נייר ישנה ולחשוב שתיכנסי לאזור ה-VIP. זו לא גלידריה, כמה אנשים שהמתינו לשירות החלו להקשיב לשיחה. גבר שמן בחליפת בז'ה התקרב, קרסו הבולטת דוחפת את כפתורי חולצתו. מה הבעיה כאן, משה? הילדה הלכה לאיבוד? לא בדיוק, דוקטור אריאל. היא טוענת שיש לה חשבון VIP והיא רוצה לראות את היתרה. האיש השמן פרץ בצחוק רם שהדהד באולם. אחרים הסתובבו להביט. חשבון VIP. נו, זה נהדר. ואני נשיא הבנק. ילדה, את צריכה להיות בבית הספר בשעה הזאת, לא להמציא סיפורים. או שזו איזו מתיחה? יש מצלמה נסתרת, עוד אנשים התקרבו, יוצרים מגל קטן סביב תמר. היא נשארה יושבת, ידיה מעודקות על התיקייה, חשה את ליבה פועם מהר יותר, אך מסרבת להראות פחד. סבא תמיד אמר שהפחדנים הם אלה שנותנים לאחרים לראות את הפחד שלהם. גם האמיצים פוחדים, אבל הם לא נותנים לפחד לגרום להם לסגת. אישה עם משקפי שמש ענקיים, כולה מכוסה בתכשיטי זהב, העירה בקול רם מספיק כדי שכולם ישמעו. היא בטח בת של איזו מנקה שעובדת כאן. בטח שמעה שיחות של מבוגרים וחשבה שיכולה להעמיד פנים שיש לה כסף. מסכנה, לא יודעת שלא כולנו נולדנו שווים. יש כאלה שנולדו לשרת, ואחרים שנולדו שישרתו אותם. תמר חשה את הדמעות צורבות בעיניה, אבל מצמצה במהירות כדי להרחיק אותן. היא לא תבחה. לא מול האנשים האלה. סבא לא היה רוצה. משה, האיש בחליפה האפורה, נראה כאילו הוא נהנה מהמצב. הוא התכופף לגובה של תמר, ידיו על ברכיו, חיוך מתנשא של מי שמדבר עם ילדה טיפשה. אני אסביר לך משהו, תמר. את יודעת כמה עולה להחזיק חשבון VIP כאן? מיליונים. את יודעת מה זה מיליון? זה המון, המון כסף. יותר ממה שתראי כל החיים שלך. האנשים שיש להם חשבונות כאן הם אנשי עסקים, יורשים, משקיעים בינלאומיים. זה לא בשביל מי ששומר מטבעות בקופת חיסכון של חזרזיר, עוד צחוקים. מישהו הוציא את הטלפון מהכיס והחל לצלם. תמר ראתה את האור האדום המהבהב, המציין שהוא מקליט. גברת מבוגרת עם שיער פלטינה לחשה לחברתה שלידה, זה יהפוך לוויראלי. ילדה שרוצה חשבון VIP. איזו אבסורד. ההורים כבר לא מחנכים, נותנים לילדים להסתובב לבד ולעשות צחוק מעצמם. תמר נשמה עמוק שוב. קולו של סבא הדהד בראשה. תהיי תקיפה אבל מנומסת. אל תתני שיתייחסו אלייך רק כי את קטנה. לגודל אין שום קשר לערך. היא קמה מהספה, עומדת על רגליה למרות שהייתה נמוכה בהרבה מכולם שם. היא הרימה את התיקייה השקופה ודיברה בקול הברור ביותר שהצליחה להפיק. סבא שלי פתח לי את החשבון הזה כשנולדתי. הוא נפטר בשבוע שעבר וביקש ממני לבוא לכאן. אני רק רוצה לראות את היתרה שלי. אני לא מבקשת למשוך כסף,
אני לא מבקשת שום דבר חוץ מזה. בבקשה, המילה נפטר גרמה לשקט קצר. כמה אנשים הסיטו את מבטם, מעט לא בנוח. אך אווירת הלעג המשיכה לשלוט במקום. משה הזדקף, מסדר את עניבתו במחווה תיאטרלית. תראי, אני מצטער על אובדנך, אבל זה לא משנה את העובדה שאת לא יכולה להיכנס לאזור ה-VIP בלי מבוגר אחראי. ובכנות, אני בספק רב אם קיים חשבון אמיתי. סביר להניח שסבא שלך סיפר לך סיפורים כדי לגרום לך להרגיש מיוחדת. סבים עושים את זה. זה חמוד, אבל זה לא אמיתי. זה לא סיפור. החשבון קיים. המספר נמצא כאן, תמר הצביעה על הדף בתיקייה. משה לקח את הדף, הביט בו במהירות והחזיר אותו בבוז. כל אחד יכול להמציא מספר. צריך יותר מזה. צריך מסמכים, סיסמה, מפתח גישה דיגיטלי. יש לך את כל זה? יש לי את תעודת הלידה שלי ואת המסמך שסבא השאיר. תעודת לידה. כמה מקסים. תראי, ילדה, אני עובד כאן 15 שנה. ראיתי הכל. ראיתי אנשים עשירים באמת ואנשים שמעמידים פנים שהם עשירים. את לא מרמה אף אחד עם הבגדים האלה מיד שנייה והנעליים המכורות האלה. לכי הביתה ותשכחי מהפנטזיה הזאת. האיש השמן צחק שוב, מינית בראשו. משה, אפשר לסיים עם זה כבר? אני מאחר לפגישה חשובה, לקוחות אחרים החלו להתלונן גם כן. המצב הפך להצגה, ותמר חשה את כובד כל המבטים האלה עליה. אבל היא לא תוותר. היא הבטיחה לסבא. וכשתמר לוי מבטיחה הבטחה, היא מקיימת. בדיוק אז דלתות המעלית נפתחו שוב ויצא מהן גבר שונה מהאחרים. הוא היה מבוגר יותר, אולי בן 50, עם שיער גזוז למשעי, חליפה כחולה שנראתה יקרה יותר ממכונית, ויציבה שהבהירה כי מדובר במישהו חשוב מאוד. הוא ענד שעון זהב על פרק ידו שנצץ תחת אורות האולם, ונשא תיק אור אמיתי מתחת לזרועו. האנשים זזו אוטומטית כדי לפנות לו דרך. משה הזדקף מיד, מחליק את עניבתו בעצבנות. דוקטור ראובן. לא ידעתי שאתה בבניין היום. האיש, ראובן פרידמן, מנהל כללי ואחד השותפים הזוטרים בבנק, הביט סביבו בהבעה של רוגז קל. הוא היה ידוע בכל המגזר הפיננסי של תל אביב כאדם חסר רחמים בעסקים ויהיר ביחסיו האישיים. הונו האישי הוערך ביותר מ-20 מיליון שקלים, שנצברו לאורך 30 שנות קריירה בשוק הפיננסי. מה קורה כאן? למה כל האנשים האלה מצטופים באולם? זה משדר תדמית נוראית ללקוחות. משה מיהר להסביר, מצביע על תמר במחווה מזלזלת. זו רק ילדה, דוקטור ראובן. היא הופיעה ואמרה שיש לה חשבון VIP והיא רוצה לראות את היתרה. כבר הסברתי לה שזה לא אפשרי, אבל היא מתעקשת. בדיוק עמדתי לקרוא להבטחה, ראובן הסתובב על תמר ובחן אותה מכף רגל ועד ראש. מבטו היה קר, מחושב, מהסוג שמעריך את שביעיים של דברים ואנשים בתוך שניות. תמר חשה צמרמורת, אך נשארה איתנה, אוחזת בתיקייה בחוזקה רבה יותר. ילדה עם חשבון VIP. זה חדש. ומה שמך? על מה קטנה? תמר לוי. לוי. שם משפחה נפוץ כמו מים. ואת באמת מאמינה שיש לך חשבון כאן? בבנק הזה? אני לא מאמינה. אני יודעת שיש לי. סבא שלי פתח אותו כשנולדתי. ראובן צחק צחוק קצר, נטול הומור. זה היה צליל יבש, חד, שגרם למספר אנשים סביבו לצחוק יחד איתו, כאילו חובה לצחוק מאותם דברים שהבוס מוצא למצחיקים. סבא שלך. ברור. ותני לי לנחש, הוא היה איש עסקים מיליונר שאף אחד מעולם לא שמע עליו? או אולי משקיע סודי? לא, רגע, הוא זכה בלוטו אבל לא סיפר לאף אחד. נכון, עוד צחוקים. תמר חשה את לחיי הבוערות שוב, אבל הפעם זו לא הייתה רק בושה. זה היה כעס. כעס על שמתייחסים אליה כשקרנית, כאל מישהי חסרת חשיבות.
סבא תמיד התייחס אליה כאילו היא האדם החשוב ביותר בעולם. ועכשיו הזרים האלה גרמו לה להרגיש כאילו היא לא שווה כלום. הוא עבד כאב בית. אבל הוא היה ישר וחכם. והוא אהב אותי מאוד, השקט שבא לאחר מכן היה אכזרי עוד יותר מהצחוק. אז ראובן החל לצחוק שוב, חזק יותר הפעם, ועד מהרה כולם צחקו איתו. הצליל הדהד באולם השיש, מקהלה של אכזריות. אב בית. זה מסביר הכל. יקירתי, סבא שלך אהב אותך, בזה אין לי ספק. אבל אהבה לא משלמת על חשבון VIP. אהבה לא פותחת חשבון עם השקעות בינלאומיות. סבא שלך בטח שמר כמה גרושים וסיפר לך סיפורים כדי לשמח אותך. זה מה שסבים עושים. אבל המציאות שונה מהסיפורים. אישה עם שיער אדמוני וציפורניים ארוכות צבועות באדום התקרבה, הטלפון שלה עדיין מקליט. זה יצא מדהים ברשתות החברתיות. ילדה ענייה שרוצה חשבון של עשירים. אנשים יאהבו את זה. את תהי מפורסמת, יקירתי. מכל הסיבות הלא נכונות, אבל תהי, תמר חשה שמשהו נשבר בתוכה. לא היו אלה רק המילים, אלא האופן שבו דיברו, הטון, הבוז המוחלט. כאילו היא לא אדם אמיתי, רק אובייקט לשעשוע. אבל אז היא נזכרה בדבר נוסף שסבא נהג לומר. כשכולם מפקפקים בך, את צריכה להאמין בעצמך אפילו יותר. יש לי את מספר החשבון. אני יכולה להוכיח, ראובן הרים גבה, נהנה בבירור. הוא הביט סביבו, אל הקהל שהתגבש, ופרש את זרועותיו באופן תיאטרלי. אתם יודעים מה? בואו נעשה משהו אחר. ניתן לכם הצגה. אני אבדוק את החשבון המסתורי הזה של היורשת הקטנה שלנו כאן. וכשנגלה שאין שם כלום, או שיש שם 50 שקלים מתנת יום הולדת, כולכם תהיו עדים שניסיתי להיות נחמד. מה אתם אומרים? מחיאות כפיים ושריקות. האנשים אהבו את המופע. ראובן חייך, מרוצה מהתגובה, וסימן לתמר ללכת אחריו. בואי, אלמה קטנה. נלך למשרד שלי. אבל אני מזהיר אותך מראש שאחרי זה אצטרך לקרוא להורים שלך ולשירותי הרווחה. ילדה לא יכולה להסתובב לבד ולמציא סיפורים. תמר הלכה אחריו, רגליה רועדות אך צעדיה יציבים. הם נכנסו למעלית יחד עם משה ועוד 3 לקוחות שלא רצו להחמיץ את סוף הסיפור. המעלית עלתה לקומה ה-15, שם שכנו משרדי ההנהלה. הקירות היו עשויים עץ מעגוני כהה, תמונות יקרות היו תלויות, והשטיח היה כל כך עבה שהצעדים לא השמיעו קול. משרדו של ראובן היה עצום. היו לו חלונות מהרצפה עד התקרה עם נוף לכל העיר תל אביב. אפשר היה לראות את קו החוף, את פארק הירקון, ואפילו את הרי ירושלים באופק. היה שם שולחן זכוכית ענק, קורסאות אור, כוננית מלאה בספרים שנראו כאילו מעולם לא נפתחו, ועל הקיר, תעודות והסמכות ממוסגרות. ראובן התיישב בכיסא המנהלים שלו, הדליק את המחשב החדיש ושילב את אצבעותיו, מביט בתמר באותו חיוך מתנשא. אז, אלמה קטנה. תני לי את המספר הקסום של החשבון שלך. תמר פתחה את התיקייה השקופה בזהירות. היא הוציאה את הדף המוצב והושיטה אותו לראובן. הוא לקח אותו בשתי אצבעות, כאילו היה משהו מלוכלך, והביט במספרים הכתובים בכתב יד יציב ומסודר. המספרים האלה קצת מחוקים. סבא שלך כתב את זה מתי? בתקופת הברונזה, עוד צחוקים מהצופים. משה נשען על הקיר, זרועותיו משולבות, מחייך חיוך רחב. האישה עם השיער האדמוני המשיכה לצלם הכל. ראובן הקליד את מספר החשבון במערכת. אצבעותיו רפרפו על המקלדת בביטחון של מי שעושה זאת כל יום מזה עשרות שנים. הוא עמד להעיר הערה סרקסטית כשהמסך נטען. ואז פניו השתנו. תחילה היה זה רק כימות מצח. אחר כך עיניו התרחבו קלות. הוא מצמץ, הביט שוב במסך, ופיו נפער מעט. החיוך נעלם לחלוטין. בטח יש טעות במערכת, הוא הקליד את המספר שוב. לאט יותר הפעם, בודק כל ספרה.
התוצאה הייתה זהה. ראובן משך את הכיסא קרוב יותר לשולחן, גופו מתוח. הוא לחץ על תפריטים אחרים, ניגש למסכים שונים, הקליד סיסמאות גישה מיוחדות. עם כל פיסת מידע חדשה שהופיע, הוא החביר יותר ויותר. דוקטור ראובן? משהו לא בסדר, קולו של משה נשמע חסר ביטחון. האנשים שצחקו דקות קודם לכן, החליפו עכשיו מבטים מבולבלים. ראובן לא ענה. הוא היה מרותק למסך, ידו רועדת קלות כשהזיז את העכבר. הוא לחץ על עוד לשוניות, קרא מספרים, קרא דוחות, ופניו הלכו ואיבדו את צבעם. זה לא יכול להיות נכון. זו חייבת להיות טעות. הוא ניתק את המקלדת וחיבר אותה מחדש, כאילו הבעיה יכולה להיות טכנית. הוא קיבע את המסך והדליק אותו שוב. אך המידע נשאר זהה. ראובן דחף את הכיסא לאחור, קם, התנודד קלות ונאלץ להישען על השולחן בשתי ידיו. פניו היו לבנות קנייר. דוקטור ראובן, אתה בסדר? רוצה שאקרא למישהו? תמר נשארה עומדת בצד השני של השולחן, ללא ניה, עיני החומות נעוצות בי ראובן. היו דמעות בזיביבות עיניה, אך הן לא היו של פחד. הן היו של זיכרון. זיכרונות. מסבא, מקולו הרגוע, מידיו המחוספסות אוחזות בשלה, מסיפוריו לפני השינה. הוא תמיד אמר שיום אחד היא תבין. ועכשיו, כשהיא רואה את תגובתו של האיש הזה, היא החלה להבין שסבא לא סיפר סיפורים. הוא סיפר אמיתות. משה התקרב לשולחן, הסקרנות גוברת על הפרוטוקול. הוא ניסה להציץ במסך המחשב, אך ראובן הרים את ידו במחווה חדה שגרמה לא לסגת. צאו. כולם לצאת. עכשיו. אבל דוקטור ראובן, מה? אמרתי לצאת. כולם. חוץ מהילדה, טון הדיבור היה שונה לחלוטין מדקות קודם לכן. לא הייתה עוד יעירות, לא שעשוע. היה משהו שנשמע כמו פניקה. משה והלקוחות האחרים יצאו מהמשרד כשהם מחליפים מבטים מבולבלים ומודאגים. האישה עם השיער האדמוני ניסתה להמשיך לצלם, אך ראובן הצביע עליה באצבע רועדת. תמחקי את ההקלטה הזאת. עכשיו. או שאני את באותך על פגיעה בפרטיות והדלפת מידע סודי. האישה החבירה והכניסה את הטלפון במהירות, יוצאת בחיפזון. הדלת נסגרה בלחיצה רכה, מותירה את ראובן ותמר לבדם במשרד. השקט היה כל כך סמיך שתמר יכלה לשמוע את זמזום המזגן הנמוך ואת תקתוקו הרחוק של שעון קיר. ראובן שקע בכיסאו, העביר את ידיו על פניו ונשם עמוק מספר פעמים. כשסוף סוף הביט בתמר, מבטו היה שונה לחלוטין. לא היה עוד בוז. היה משהו בין הלם לכבוד. איך קוראים לך שוב? תמר לוי. תמר לוי, הוא חזר על השם לאט, כאילו ניסה לחרות אותו בזיכרונו. בת כמה את? 10. 10 שנים, ראובן קם שוב, אך הפעם ניגש לחלון. הוא עמד והביט בעיר שמתחת, ידיו משולבות מאחורי גבו, כתפיו מתוחות. תמר יכלה לראות את השתקפותו בזכוכית ושמה לב שהוא עוצם את עיניו מדי פעם, כאילו מנסה להקל משהו בלתי אפשרי להבנה. סבא שלך. מה היה שמו? שלמה לוי. שלמה לוי, ראובן חזר על השם מספר פעמים, כאילו ניסה להיזכר אם שמע אותו בעבר. ומה הוא עשה? אמרת שהוא היה אב בית? היה. הוא עבד כל חייו בטיפול בבניינים ומתחמי מגורים. היה קם מוקדם, חוזר מאוחר, אף פעם לא התלונן. הוא אמר שאין בושה בעבודה ישרה, ראובן הנן באיטיות, עדיין עם גבו לתמר, עדיין מביט מבעד לחלון. ומתי הוא פתח לך את החשבון הזה? ביום שנולדתי. הוא סיפר לי את זה הרבה פעמים. אמר שהוא הלך לבנק יום אחרי שנולדתי, עם תעודת הלידה שעדיין עדיפה ריח של נייר חדש, ופתח חשבון על שמי. הוא אמר שזה כדי להבטיח את העתיד שלי. העתיד שלך, ראובן צחק צחוק נטול הומור. הוא הבטיח הרבה יותר מזה, תמר לא הבינה את ההערה,
אך לא שאלה. היה משהו בצבעתו של ראובן שגרם לה לרצות להישאר שקטה ורק להתבונן. הוא הסתובב לבסוף, חזר לשולחן והתיישב, אך הפעם לא הייתה עליונות במחוותיו. הוא נראה קטן בכיסא הגדול הזה, למרות שהיה איש גבוה. תמר, אני צריך לשאול אותך כמה שאלות. ואני צריך שתהי כנה איתי. לחלוטין. את יכולה לעשות את זה? חולה. אמא שלך יודעת שאת כאן? לא. היא יודעת על החשבון הזה? תמר היססה. זו הייתה שאלה מסובכת יותר. אני חושבת שכן. אבל היא אף פעם לא מדברת על זה. כל פעם שאני שואלת על סבא ועל כסף, היא מחליפה נושא. פעם מצאתי ניירות שמורים בעומק הארון שלה, מסמכים מהבנק, אבל כשהיא ראתה אותי איתם, היא כעסה מאוד ולקחה הכל בחזרה. היא אמרה שעלה דברים של מבוגרים ושאסור לי לגעת. ראובן הנהן מאבד את המידע. הוא פתח מגירה בשולחן, הוציא בקבוק מים ושתה ישירות מהפה, משהו שתמר דמיינה שהוא לעולם לא יעשה מול אנשים אחרים. הוא אבא שלך? איפה הוא? השאלה הזאת גרמה לחזה של תמר להתכווץ. היא בלעה רוק והשפילה את עיניה לתיקייה השקופה שעדיין החזיקה. אני לא יודעת. הוא עזב כשהייתי בת 3. אמא שלי אומרת שהוא לא רצה להישאר יותר, שהוא נטש אותנו. אבל אני לא מאמינה בזה. אני זוכרת אותו. אני זוכרת את הדרך שבה הוא הסתכל עליי, את הדרך שבה הוא חיבק אותי. אנשים שאוהבים לא עוזבים ככה פתאום. יש משהו שאמא שלי לא מספרת לי. ראובן שתק לרגע ארוך. אז הוא הרים את הטלפון של השולחן ולחץ על כפתור. שרה, אני צריך שתבואי למשרד שלי מיד. תביאי גם את המפקח. כן, זה דחוף. דחוף מאוד, הוא ניתק והביט בתמר שוב. תמר, מה שאני הולך להגיד לך עכשיו יכול להיות קשה להבנה, אבל אני צריך שתקשיבי. החשבון שסבא שלך פתח לך הוא לא חשבון רגיל. הוא אפילו לא חשבון VIP רגיל. זה משהו הרבה יותר גדול מזה. גדול איך? ראובן נשם עמוק לפני שהמשיך. זה חשבון נכסים פרטי חתום. זה אומר שהוא נסגר, מוגן בצו בית משפט לפני 10 שנים בדיוק. אף אחד לא יכול לגעת בו, אף אחד לא יכול לראות את הפרטים, אף אחד לא יכול לגשת אליו בלי אישור מיוחד של שופט. יש רק 3 חשבונות כאלה בכל הבנק. ושלך הוא אחד מהם. תמר קימתה את מצחה, מנסה להבין. אבל למה שסבא שלי יעשה את זה? למה לחתום את החשבון? את זה אני לא יודע. אבל אני אגלה. כי בחשבון הזה, תמר, אין רק כסף ישראלי. יש קרנות בינלאומיות, מניות של חברות זרות, נכסים הרשומים כבטוחות. והשווי. הוא עצר, כאילו המילים היו קשות מדי להגיע. כמה? ראובן הביט בה, ולראשונה מאז שנכנסו למשרד, היא ראתה משהו דמוי חמלה בעיניו. אני לא יכול לתת לך את המספר המדויק בלי נוכחות של מבוגר אחראי ונציג מבית המשפט. אבל אני יכול להגיד לך שזה מספיק כדי שלעולם לא תצטרכי לעבוד יותר בחיים. וגם לא הילדים שלך. וגם לא הילדים של הילדים שלך, תמר חשה ברגליה נחלשות. היא התיישבה על כיסא האור מול השולחן, התיקייה נופלת מידיה ונוחתת על השטיח. סבא שלמה, שהיה מתעורר ב5 בבוקר כדי לנקות מדרגות, שחזר עם גב כואב מרוב סחיבת מסעות, שאכל אוכל קר כי לא היה לו זמן לחמם, השאיר להון? אבל איך? אף פעם לא היה לו כסף. תמיד חיינו בצמצום. אמא שלי עובדת כעוזרת בית, מנקה ב3 בתים שונים. אנחנו גרים בדירה קטנה בשכונת התקווה, חולקים חדר. איך לסבא היה כל הכסף הזה? זו בדיוק השאלה שגם אני שואל את עצמי. ובגלל זה אני צריך לדבר עם המפקח. כי חשבון מסוג זה לא צץ משום מקום. יש סיפור מאחוריו. סיפור שצריך להבין לפני כל דבר אחר. הדלת נפתחה ונכנסו 2 אנשים. האחת הייתה אישה כבת 40,
שערה אסוף בקוקו, לבושה בחליפה אפורה ומשקפיים עם מסגרת דקה. השני היה גבר מבוגר יותר, אולי בן 60, מאפיר, עם הבעת רצינות שגרמה אפילו לראובן להיראות נינוח. שרה, דוקטור דוד, תודה שבאתם כל כך מהר. שרה, זו תמר לוי. תמר, זו שרה, היועצת המשפטית שלנו, וזה דוקטור דוד גרוסמן, מפקח הבנק. הילדה מהמומה למטה, שרה הביטה בתמר בסקרנות. ראובן, מה קורה? ראובן סובב את צג המחשב כדי ששניהם יוכלו לראות. שרה התקרבה, סדרה את משקפיה והחלה לקרוא. עיניה הלכו והתרחבו. דוקטור דוד רחן גם הוא, ותמר ראתה כיצד פניו מאבדים את צבעם, בדיוק כפי שקרא לראובן. זה נכון? שאל דוקטור דוד בקול צרוד. אישרת את הנתונים? 3 פעמים. והכל נכון. הילדה הזאת היא הבעלים החוקיים של חשבון נכסים פרטי שנחתם לפני 10 שנים בצו בית משפט. החשבון נפתח על שמה כשנולדה, על ידי סבא, שלמה לוי. שרה הקלידה משהו בטבלט שנסעה, קראה במהירות והביטה בתמר בהבעה ששילבה תדמה ומשהו דמוי פחד. צו החתימה הוצא על ידי השופט אהרון ברון מבית המשפט לענייני משפחה. הסיבה שצוינה הייתה הגנה על קטין תחת איום. תמר, שמתה פעם על השופט אהרון ברון, תמר ענידה בראשה לשלילה. שרה החליפה מבט משמעותי עם דוקטור דוד. השופט אהרון ברון ידוע בטיפול במקרים עדינים במיוחד. הוא עוסק במצבים שבהם יש סיכון ממשי לחייו או לשלמותו של קטין. אם הוא חתם על צו החתימה הזה, זה בגלל שהיה איום רציני. תמר חשה קור בבטנה. איום? איזה סוג של איום? לפני שמישהו הספיק לענות, נשמע דפיקה דחופה בדלת. מזכירה נכנסה מבלי לחכות לרשות, פני המודאגות. דוקטור ראובן, יש אישה בקומת הקרקע שאומרת שהבת שלה נעלמה ומישהו ראה אותה נכנסת לכאן. היא נסערת מאוד, כמעט בפניקה. היא אמרה שלילדה קוראים תמר. תמר קמה מהכיסא בקפיצה. זאת אמא שלי. ראובן הנהן למזכירה. תביאי אותה מיד. ותעשי את זה בדיסקרטיות. אני לא רוצה שעוד מישהו יראה או ישמע משהו. פחות מ2 דקות לאחר מכן, הדלת נפתחה שוב ואישה נכנסה בריצה. זו הייתה יעל לוי, בת 32, שיער שחור אסוף בגולגול מרושל, עדיין לבושה בסינר עבודה מעל מכנסי ג'ינס וחולצה דהויה. עיניה היו אדומות ונפוחות, פניה מסומנות בדמעות טריות. תמר. אלוהים אדירים, תמר, היא חצתה את המשרד ב3 צעדים וחיבקה את ביתה בחוזקה, מהדקת אותה לחזה כאילו חשה שתיעלם. תמר חשה בריח המוכר של אבקת כביסה ואקונומיקה שליווה תמיד את אמה אחרי העבודה. אמא, אני בסדר, אני רק. מה חשבת לעצמך? מה חשבת לעצמך, תמר? נעלמת מבית הספר. המנהלת התקשרה אליי בייאוש ואמרה שלא חזרת מההפסקה. עזבתי הכל, חציתי את כל העיר בחיפושים אחריך. חשבתי שקרה משהו נורא. יעל רעדה, ידיה אוחזות בכתפיה של תמר, עיניה סורקבות כל סנטימטר בביתה כאילו צריכה לוודא שהיא שלמה, ללא פגע. סליחה, אמא. הייתי צריכה לבוא לכאן. הייתי צריכה לראות את היתרה בחשבון שסבא פתח לי. גופה של יעל התקשך. היא שחררה את תמר לאט והביטה סביבה לראשונה, מבחינה באנשים האחרים במשרד, בסביבה המפוארת, בצגי המחשב, במבטים הרציניים של ראובן, שרה ודוקטור דוד. פניה חבירו עוד יותר. סיפרתם לה? סיפרתם? שר הצעדה קדימה, כל העדינך. מקצועי. גברת הלוי, בבקשה, שבי. אנחנו צריכים לדבר על כמה דברים חשובים. לא. לא, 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 יעל נידה בראשה שוב ושוב, נסוגה. היא לא יכולה לדעת. היא צעירה מדי. היא לא הייתה מוכנה. אבא שלה אמר שהיא תוכל לדעת רק כשתהיה מספיק גדולה להבין. מי נתן אישור לזה? אף אחד לא נתן אישור, אמר ראובן ברוגה.
הבת שלך באה לכאן מיבוזמתה וביקשה לראות את יתרת החשבון. בדקנו וגילינו שמדובר בחשבון נכסים פרטי חתום. האם את מודעת לכך? יעל כיסתה את פניה בידיה. כתפיה החלו לרעוד ויבבה חם כמגרונה. תמר מעולם לא ראתה את אמה כך, כל כך שבורה, כל כך מפוחדת. היא התקרבה ונגעה בזרוע. אמא, מה קורה? למה אף פעם לא סיפרת לי על החשבון? למה את כל כך עצבנית? יעל נשמה עמוק מספר פעמים, מנסה להשתלט על עצמה. כשסוף סוף הורידה את ידיה מפניה, עיניה היו מלאות בכאב ישן, מהסוג שנשמר במשך שנים על גבי שנים, מחכה לרגע לצאת. כי רציתי להגן עלייך. כי החשבון הזה, הכסף הזה, הוא הרס את המשפחה שלנו. בגללו אבא שלך היה צריך לעזוב. בגללו סבא שלך חי בפחד עד יומו האחרון. אבל איך, שאלה תמר, כל היוצא קטן ומבולבל. איך כסף יכול לעשות את זה? לפני שאל הספיקה לענות, שרה חזרה לדבר, מעיינת במידע בטבלט. גברת לוי, אני רואה כאן שצאי חתימה הוצא לפני 10 שנים. תמר בדיוק מלאו לה 6 חודשים. התהליך מזכיר איומים ספציפיים על המשפחה. את יכולה להסביר לנו מה קרה? יעל הביטה בביתה, ואז בשלושת המבוגרים הזרים שהמתינו לתשובה. נראה שהיא נאבקת פנימית, מחליטה כמה עליה לגלות, כמה תוכל להסתיר. לבסוף, היא ננחה והתיישבה בכבדות באחת מקורסאות האור. אבא שלי, שלמה, לא היה רק אב בית. כלומר, הוא היה, אבל הוא גם היה הרבה יותר מזה. הוא היה איש חכם, גם בלי שלמד הרבה. הוא קרא, התבונן, למד. וכשהייתי ילדה, הוא התחיל להשקיע. סכומים קטנים בהתחלה, קטנים מאוד, שאריות מהמשכורת. הוא אמר שכסף שעומד הוא כסף מבוזבז, היא עצרה, נגבה את דמעותיה בגב ידה והמשיכה. לאבא שלי היה כישרון טבעי להשקעות. הוא הצליח לראות דפוסים איפה שאחרים לא ראו. הוא התחיל עם מניות של חברות קטנות שאף אחד לא נתן להן סיכוי. כמה פעמים הוא צדק. המניות עלו, הוא מחר, השקיע מחדש. זה גדל לאט, תמיד בדיסקרטיות, תמיד בשקט. כשנולדה תמר, כבר היה לו סכום כסף נכבד. אבל הוא לא רצה שזה ישנה את חיינו. הוא פחד. פחד ממה? שאל דוקטור דוד, רוחן קדימה קלות. פחד שאנשים יגלו. פחד שנהפוך למטרה. והוא צדק לפחד, יעל הביטה בתמר בכל כך הרבה אהבה וכל כך הרבה חרטה שהילדה חשה רצון לבכות. כשהיית בת 6 חודשים, החלו האיומים. מכתבים אנונימיים, שיחות טלפון באמצע הלילה, אנשים זרים ברחוב שצופים בבית שלנו. מישהו גילה על הכסף של סבא שלך. אני לא יודעת איך, אבל הוא גילה. והאדם הזה רצה שהוא יעביר הכל לחשבון קש, או שהם יעשו לך משהו. תמר שמעה את המילים אך התקשתה לאבד אותן. מישהו איים לפגוע בה כשהייתה תינוקת? בגלל כסף? ראובן זז באינוחות בכיסאו. ומה אביך עשה? הוא הלך למשטרה, אבל אמרו שבלי הוכחות מוצקות הם לא יכולים לעשות הרבה. אז הוא פנה לעורך דין, שהוביל אותו לשופט אהרון ברון. השופט שמע הכל והחליט לחתום את החשבון, מה שהפך כל תנועה לבלתי אפשרית ללא צו שיפוטי. זו הייתה דרך להגן על ההון ולהגן על תמר בו זמנית. אם אף אחד לא יכול לגעת בכסף, לא תהיה סיבה לאיים על המשפחה. או זה עבד? שאלה שרה, רושמת הערות בטבלט. לזמן מה? האיומים פחתו. החיים חזרו למסלולם, או כמעט. אבל אז, כשתמר הייתה בת 3, הדברים החמירו שוב. יעל עצמה את עיניה, כאילו הזיכרון היה כואב מדי. הם גילו איפה אבא שלך עבד. התחילו לעקוב אחריו. יום אחד, הוא הגיע הביתה עם פנים חבולות. אמר, שנשדד, אבל ידעתי שזה שקר. הוא היה מבועת. ואז הוא קיבל את ההחלטה הקשה ביותר בחייו. תמר חשה את ליבה מאיץ.
היא ידעה מה עומד לבוא, אבל הייתה צריכה לשמוע את המילים. הוא עזב. לא כי הוא לא אהב אותנו. לא כי הוא היה פחדן. אלא כי הוא הבין שכל עוד הוא יהיה קרוב אלינו, אנחנו נהיה בסכנה. האנשים שרצו את הכסף חשבו שהם יכולים להשתמש בך כדי לאלץ אותו למצוא דרך לפתוח את החשבון. אז הוא נעלם. נעלם לחלוטין. שינה שם, עבר לעיר אחרת, ניתק כל קשר. כדי להגן עלינו, הדמעות זלגו על פניה של תמר עכשיו, שקטות וחמות. הכל היה הגיוני פתאום. הפעמים שאימה נמנעה מלדבר על אבא, העצב בעיניה כשתמר שאלה, הדרך שבה סבא תמיד אמר שיום אחד היא תבין הכל. הוא חי, שאלה תמר בקול שבור. אבא שלי חי, לפני שאל הספיקה לענות, דלת המשרד נפתחה בפתאומיות. המזכירה נכנסה בחיפזון, פניה חיוורות מבהלה. דוקטור ראובן, יש כאן גבר שאומר שהוא חייב להיכנס. הוא נסער מאוד. ההבטחה מנסה לעצור אותו, אבל הוא ממשיך לצעוק שהוא צריך לראות את תמר לוי. יעל קמה כל כך מהר שהקורסה כמעט התהפכה. פניה היו לבנות כסיד, עיניה פעורות מאימה. לא. זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות הוא. ראובן לחץ על כפתור באינטרקוום. הבטחה, עצרו את האיש אבל אל תפגעו בו. אני יורד אישית. לא, צעקה יעל, רצה לדלת וחוסמת את המעבר. אם זה מי שאני חושבת, הוא לא יכול לראות את תמר. הוא לא יכול. אמא, מי זה? תמר התקרבה, ליבה פועם כל כך חזק שהיא יכלה לשמוע אותו באוזניה. זה אבא שלי? זה הוא, יעל הביטה בביתה ומשהו נשבר בתוכה. היא הורידה את כתפיה בתבוסה והנהנה קלות. אני לא יודעת. עברו 7 שנים. 7 שנים שלא ראיתי את פניו, שלא שמעתי את קולו. יכול להיות. או שזה יכול להיות מישהו מסוכן שמתחזה לו, שרה התקרבה ליעל, מניחה יד עדינה על כתפה. גברת לוי, אם זה באמת אביה של תמר, יש לו זכות להיות כאן. ואם לא, ההבטחה תטפל בזה. בכל מקרה, אנחנו צריכים לגלות מהאדם הזה ומה הוא רוצה. יעל נהנה בהיסוס וזזה מהדלת. ראובן סימן לכולם להישאר במשרד ויצא מלווה בשרה. דוקטור דוד נשאר עם יעל ותמר, האווירה הייתה כל כך מתוחה שקשה היה לנשום. תמר החזיקה בידה של אמה, חשה אותה קרה ורועדת. אמא, אם זה הוא, אם זה באמת אבא שלי, את לא רוצה לראות אותו? את לא מתגגעת אליו, יעל הביטה בביתה בעיניים מלאות כאב וגגוע. כל יום בחיי. כל יום אני מתעוררת ולשנייה שוכחת שהוא כבר לא כאן. ואז המציאות חוזרת ואני נזכרת שהוא בחר לעזוב אותנו. גם אם זה היה כדי להגן עלינו, גם אם אני מבינה את הסיבות, זה עדיין כואב. כואב כל כך, היא התקופה עד שיתה בגובה של תמר ואחזה בפניה של ביתה בשתי ידיה. אבל אף פעם לא נתתי לך לחשוב עליו רעות. אף פעם לא נתתי לך להאמין שהוא לא אהב. אותך. כי זה היה השקר הגדול מכולם. אבא שלך אהב אותך יותר מכל דבר בעולם. את היית האור בחייו. ובדיוק בגלל זה הוא עזב, כי לאהוב אותך פירושו היה להגן עלייך, גם אם המחיר היה לעולם לא לראות אותך שוב. דמעות זלגו על פניהן של שתיהן. תמר הטילה את עצמה לזרועות אמה והן נשארו כך, חבוקות, בוכות יחד את כל הכאב המצטבר של 7 שנות היעדרות ושתיקה. דוקטור דוד הסתובב בדיסקרטיות לחלון, נותן להן רגע של פרטיות. הוא עצמו ניגב את עיניו במהירות, נרגש מהמחזה. לאחר מספר דקות, הדלת נפתחה. ראובן נכנס ראשון, ואחריו שרה. ואז, מאחוריהם, נכנס גבר. הוא היה גבוה ורזה, עם שיער כאש החלו להופיע בו שערות לבנות ברקות. הוא לבש בגדים פשוטים, חולצת משבצות דאויה ומכנסי ג'ינס. היה לו זקן של כמה ימים ועיגולים כים מתחת לעיניו, כאילו לא ישן זמן רב. אבל היו אלה עיניו שסיפרו את הסיפור האמיתי, עיניים חומות שנראו כאילו ראו יותר מדי, סבלו יותר מדי, איבדו יותר מדי. כשראה את תמר,
הוא עצר באמצע המשרד כאילו חטף אגרוף. פיו נפער, ידיו רעדו, והוא נפל על ברכיו שם, על השטיח היקר, מתייפח. תמר. תמר הקטנה שלי, תמר הביטה באמה, מחפשת אישור. יעל הייתה קפואה, דמעות זולגות על פניה, אחי הנהנה. זה הוא. זה אבא שלך. זה רונן, תמר לא חשבה. היא פשוט רצה את המטרים הספורים שהפרידו בינה לבין האיש הקורא, והטילה את עצמה לזרועותיו. רונן לחץ אותה אל חזהו בחוזקה כזו שכמעט לא יכלה לנשום, אבל לא היה לה אכפת. היה לו ריח שונה ממה שזכרה, אבל הדרך שבה חיבק אותה הייתה זה לחלוטין, אותו חיבוק שעטף אותה לחלוטין, שגרם לה להרגיש ששום דבר רע לא יכול לקרות בכל העולם. ביתי, קטנה שלי, כמה גדלת. הפכת להיות כל כך גדולה, כל כך יפה. רונן דיבר בין יבבות, המילים יוצאות מקוטעות ונואשות. סליחה, סליחה, סליחה. אבא כל כך מצטער. כל יום חשבתי עלייך. כל יום רציתי לחזור. אבל לא יכולתי. לא יכולתי לסכן אותך. תמר בכתה על כתפו, ידיה אוחזות בחולצת המשבצות. ידעתי. תמיד ידעתי שלא נטשת אותנו. ידעתי. רונן סוף סוף הביט מעבר לביתו וראה את יעל עומדת שם, במרחק מטרים ספורים. מבטיהם נפגשו, וזה היה כאילו 7 שנות פרידה נעלמו ברגע. הוא עדיין החזיק בתמר, אך הושיט יד רועדת לכיוונה של יעל. יעל. יעל שלי. יעל צעדה 2 צעדים מאוססים, ואז עוד 2, ואז היא כבר רצה. היא נפלה על ברכיה לצידם ושלושתם התחבקו, משפחה שהתאחדה לאחר כל כך הרבה זמן, בוכים יחד, אוחזים זה בזה כאילו חשו שהכל רק חלום שיכול להסתיים בכל רגע. ראובן, שרה ודוקטור דוד התבוננו במחזה בשקט מכובד. שרה נגבה בדיסקרטיות את דמותיה. אפילו ראובן, הידוע בליבו הקר והמחושב, נראה מזועזע. לאחר דקות ארוכות, כשיבבות סוף סוף שכחו, רונן התרחק קלות והביט בתמר ברצינות. תמר, לא הייתי צריך להיות כאן. לקחתי סיכון עצום בבואי. אבל כששמעתי שבאת לבנק, שביקשת לראות את היתרה, לא הייתה לי ברירה. הייתי צריך להזהיר אותך, הייתי צריך להגן עלייך. ראובן צעד קדימה, קולו המקצועי חוזר. אדוני, סלח לי שאני קוטע, אבל אני צריך להבין את המצב. מי אתה בדיוק? ואיך ידעת שתמר כאן? רונן קם בקושי, עוזר ליעל ולתמר לקום גם כן. הוא ניגב את פניו בגב ידו ונשם עמוק לפני שענה. שמי רונן לוי. או לפחות היה. היום אני משתמש בשם אחר, גר בעיר אחרת, יש לי חיים אחרים. אבל הילדה הזאת כאן היא ביתי. והאישה הזאת כאן היא האדם היחיד שאי פעם אהבתי באמת. הוא הביט בי ראובן בעוצמה שגרמה לי מנהל לסגת קלות. יש לי חבר שעובד במשרד עורכי דין כאן קרוב. הוא התקשר אליי ואמר ששמע שמועות על ילדה שהופיעה בבנק בסדרות. רוטשילד ורצתה לראות יתרה של חשבון מיליונרים. שמה היה תמר לוי. עזבתי הכל ובאתי בריצה. כי אם אני הצלחתי לגלות שהיא כאן, גם אנשים אחרים יכולים לגלות. והאנשים האחרים האלה הם לא חברים. אילו אנשים? שאלה שרה, הטאבלט מוכן לרשום הערות. אותם אלה שאימו על המשפחה לפני 7 שנים, רונן הנהן בכובד ראש. אתם צריכים להבין משהו. הכסף שחמי, ששלמה השאיר לתמר, הוא לא רק סכום גדול. זה הון שמושך תשומת לב. וכשיש לך הון, יש לך אויבים. אנשים שרוצים לקחת ממך, שחושבים שלא מגיע לנו כל כך הרבה, הוא הביט בתמר בתערובת של אהבה ודאגה. כשהאיומים התחילו, חשבתי שיספיק לחתום את החשבון. חשבתי שאם הכסף יישאר נעול, בלתי ניתן למגע, האיומים ייפסקו. והם פסקו לזמן מה. אבל האנשים האלה סבלניים. הם חיכו. ועכשיו שתמר באה לכאן, עכשיו שהיא ביקשה לראות את היתרה, היא הפעילה התראה במערכת. כל מי שיש לו גישה לרשתות מידע מסוימות ידע שהייתה גישה לחשבון.
והם ידעו שהיא פגיעה. אבלי ילדה, מחתה יעל, כל הצורם ייאוש. ילדה בת 10. מי מסוגל לפגוע בילדה בגלל כסף? רונן הביט באשתו בעצב אינסופי בעיניו. היית מופתעת ממה שאנשים מסוגלים לעשות בשביל כסף, יעל. היית מופתעת ומזועזעת, שרה החליפה מבט משמעותי עם דוקטור דוד. היא התקרבה לרונן, הטבלט בידיה. אדון רונן, אני מבינה את דאגתך. אבל יש פרוטוקולים של הבטחה בבנק הזה. אף אחד מבחוץ לא יכול לקבל גישה למידע על חשבונות ללא אישור שיפוטי. המערכת מוגנת לחלוטין. רונן צחק צחוק מר, נטול הומור. גברתי, עם כל הכבוד, אתם לא מבינים עם איזה סוג של אנשים אנחנו מתעסקים. האנשים האלה לא צריכים לפרוץ למערכות. יש להם קשרים, מודיעים, אנשים שתולים במקומות שאתם אפילו לא מדמיינים. מישהו כאן בבנק יכול היה לראות את תמר, יכול היה לשמוע את השיחה, יכול היה להתקשר למישהו. ועכשיו הם יודעים שהיא חיה, שהיא גדלה, ושבקרוב היא תהיה בגיל שבו תוכל לגשת לכסף. ראובן הזדקף בכיסאו, נעלב בעליל. אתה רומז שיש לי עובדים מושחתים בבנק שלי? אני לא רומז שום דבר. אני קובע עובדה. כסף משחית. וככל שיש יותר כסף, יש יותר שחיתות. אתם חושבים שאתם עובדים במקום בטוח, אבל אני מוכן להתערב שאתם אפילו לא יודעים מכל האנשים שיש להם גישה למידע רגיש. השקט שבא לאחר מכן היה מתוח ולא נעים. דוקטור דוד כחכך בגרונו, מנסה להרגיע את הרוחות. אדון רונן, אני מבין את עמדתך. ואולי אתה צודק בכמה נקודות. אבל אנחנו לא יכולים לקבל החלטות המבוססות רק על הסערות ופחדים. אנחנו צריכים עובדות. וברגע זה, העובדה היא שתמר באה לכאן לבקש גישה לחשבון שלה. כנציגי הבנק, יש לנו חובה חוקית לידע אותה על ההון הקיים על שמה. אבל היא בת 10, רונן הרים את קולו, התסכול גואה. אין לה את הבגרות להתמודד עם המידע הזה. אתם הולכים להטיל משקל עצום על כתפיה של ילדה. תמר, שנשארה שקטה במשך כל הדיון, צעדה קדימה. קולה היה קטן אך יציב. אבא, אני צריכה לדעת, רונן הביט בה כאילו זה אתה דקרה אותו. הוא התכופף, מגיע לגובה עיניה. לא, קטנה. את לא צריכה. את צריכה להיות ילדה, לשחק, ללמוד, שיהיו לך חברים. את לא צריכה את המסע הזה. אבל סבא רצה שעדה. הוא הסביע אותי שיבוא לכאן כשהוא ילך. הוא אמר שזה חשוב, מילותיה של תמר גרמו לרונן לעצום את עיניו בחוזקה. דמעה אחת זלגה על לחיו. סבא שלך תמיד היה עקשן. גם בסוף, הוא עדיין חשב שהוא יכול לשלוט בהכל, שהוא יכול להגן עלייך בדרכו שלו, אז כל חדש נכנס לשיחה. זו הייתה שרה, היועצת המשפטית, וטונה היה עדין ומקצועי בו זמנית. למעשה, יש משהו שכולכם צריכים לדעת. כאשר חשבון נחתם בצו שיפוטי מסיבה של הגנה על קטין, ישנן סעיפים ספציפיים שיש לעמוד בהם. ואחד הסעיפים הללו, במקרה של חשבון זה בפרט, מזכיר קיומה של צוואה בווידאו, כולם הסתובבו להביט בשרה. אפילו ראובן נראה מופתע. צוואה בווידאו? לא ידעתי על זה. זה נמצא בתיקים המשפטיים המצורפים לחשבון. זה הופקד על ידי מר שלמה לוי 6 חודשים לפני פטירתו. ניתן לגשת לוידאו רק תחת שני תנאים, שניהם מחייבים שתמר תנסה לגשת לחשבון. התנאי הראשון הוא שהיא תבוא לבדה, מרצונה החופשי. התנאי השני הוא ששני ההורים יהיו נוכחים ברגע הגילוי, או לפחות אפוטרופוס חוקי אחד, שרה עצרה, מביטה סביב בחדר. כל התנאים התקיימו. תמר באה מרצונה החופשי. האם כאן? ובאופן מפתיע, גם האב הופיע. זה אומר שמבחינה חוקית, יש לנו חובה להציג את הצוואה בווידאו עכשיו. לא, החל רונן למחות, אך יעל הניחה יד על זרועו, עוצרת אותו. רונן, אולי זה עדיף כך. אולי אבא שלי ידע משהו שאנחנו לא יודעים.
הוא תמיד היה חכם יותר ממה שנראה. שרה ניגשה לארון מובנה בקיר ופתחה מגירה במפתח מיוחד. מבפנים היא הוציאה מעטפה חתומה והתקן USB קטן. היא חיברה את ההתקן למחשב של ראובן והמסך הגדול על הקיר נדלק. כולם התמקמו מול המסך. תמר עמדה בין אמה לאביה, כל אחד מחזיק באחת מידיה. ראובן ודוקטור דוד נשארו עומדים, במרחק מכובד. שרה לחצה על נגן. התמונה רעדה קלות לפני שהתייצבה. ואז הנה הוא. שלמה לוי. יושב על כיסא פשוט, בחדר שתמר זיהתה כחדרו בדירה הקטנה בשכונת התקווה. הוא לבש חולצה לבנה נקייה, שערו המאפיר מסורק לאחור, עיניו החומות רגועות וצלולות. הוא היה רזה יותר באופן ניכר ממה שתמר זכרה, עצמות לחייו בולטות, אך חיוכו היה אותו חיוך של תמיד, אותו חיוך עדיין שגרם לה להרגיש בטוחה. תמר פרצה בבכי למראה סבא חי על המסך. יעל לחצה את ידה חזק יותר, ורונן קרח את זרועו סביב כתפי ביתו. שלום, תמר הקטנה שלי. אם את רואה את זה, זה אומר שכבר הלכתי. וזה גם אומר שהיית אמיצה מספיק ללכת לבנק לבד, כפי שביקשתי. אני גאה בך, נחדתי. תמיד הייתי, קולו של שלמה היה רגוע, שקול, טעון ברגש מאופק. אני יודע שהרבה דברים לא הגיוניים לך עכשיו. אני יודע שאמא שלך בטח הגנה עלייך ממידע שהיא חשבה שאת לא מוכנה לדעת. ואני יודע שאבא שלך לא בסביבה, אבל לא מבחירתו. כל זה הוא חלק מסיפור מסובך, סיפור שצריך לספר. שלמה השתעל קלות ושתה מים מכוס שהייתה מחוץ לפריים. כשנולדת, תמר, הייתי בטוח שחיי היו שווים. היית כל כך קטנה, כל כך מושלמת, כל כך מלאת אור. והבטחתי לעצמי שאעשה כל שביכולתי כדי להבטיח שיהיו לך כל ההזדמנויות שלי מעולם לא היו. לא הייתה לי השכלה פורמלית, לא שם חשוב, לא קשרים. אבל היה לי משהו שלהרבה אנשים עשירים אין, משמעת וסבלנות וחייך הקלות, חיוך עצוב. ביליתי עשרות שנים בהשקעת סכומים קטנים. שאריות משכורת. טיפים, חסכונות עלובים שרוב האנשים היו מבזבזים על שטויות. אבל אני ראיתי את הכסף הזה כזרעים. שתלתי וחיכיתי שיגדל. והוא גדל. גדל בדרכים שאני בעצמי לא ציפיתי. חברות קטנות שהפכו לענקיות. מניות שהכפילו את עצמן. השקעות בינלאומיות שנתנו לי תשואות בלתי נתפסות. שלמה עצר, מבטו נעשה רציני יותר. אבל עם הכסף באה הסכנה. אנשים גילו. אנשים רעים, חמדנים, שחשבו שלא מגיע לי מה שהיה לי. החלו האיומים. וכשראו שאני לא נכנע, הם איימו עלייך. תינוקת חסרת ישע. נכדתי היקרה, דמעות זלגו על פניה של תמר בעודה צופה. על המסך, שלמה ניגב את עיניו לפני שהמשיך. אבא שלך, רונן, הוא האיש האמיץ ביותר שהכרתי. כשהבין שנוכחותו מסכנת אותך ואת אמך, הוא עשה את הדבר הקשה ביותר שאבא יכול לעשות. הוא עזב. לא כי הוא לא אהב אותך, אלא כי הוא אהב אותך יותר מדי כדי לסכן את חייך. הוא ניתק כל קשר, שאינה זהות, חי באנונימיות. הכל כדי להגן עלייך. בחדר, רונן בכו בשקט, פניו חבויות בידו הפנויה. יעל גם בכיתה, אך שמרה את עיניה נעוצות במסך. ועכשיו אנחנו מגיעים לסיבת הוידאו הזה. תמר, יש לך חשבון על שמך. חשבון עם סכום שישנה את חייך. אבל הסכום הזה מגיע עם משקל. הוא מגיע עם אחריות. והוא מגיע עם בחירה שרק את יכולה לעשות. שלמה רחן קדימה קלות, כאילו יכול היה לראות דרך הזמן והמרחב, ישר לתוך עיניה של נכדתו. יכולתי פשוט לתת לך את הכסף כשתגיעי לגיל 18. יכולתי לעשות את זה וזהו. אבל אז היית רק עוד ילדה עשירה שלא יודעת את ערך מה שיש לה. ואני גידלתי אותך להיות טובה יותר מזה. גידלתי אותך להבין שכסף הוא לא מטרה. הוא כלי. כלי שיכול לבנות או להרוס, תלוי מי משתמש בו ואיך. לכן,
אני אתן לך בחירה. 3 דרכים שונות, ואת תחליטי באיזו ללכת. לא אמא שלך, לא אבא שלך, לא עורך דין. כי זה הכסף שלך, החיים שלך, העתיד שלך. שלמה נשם עמוק והרים אצבע אחת. אפשרות מספר 1, את מקבלת הכל מיד. ביום שתמלאי 11, כל הכסף מועבר לחשבונך האישי. את הופכת למיליונרית עוד בילדותך. את יכולה לקנות מה שאת רוצה, ללכת לאן שאת רוצה, שיהיה לך כל מה שאי פעם חלמת עליו. אבל עם זה באה חשיפה. אנשים ידעו. יתייחסו אלייך אחרת. חלק יקנו בך, אחרים ינסו לנצל אותך. תהפכי למטרה שוב, אולי אפילו יותר ממה שהיית כתינוקת. ותאבדי משהו יקר, את ילדותך הנורמלית, את ההזדמנות שלך לגדול בלי משקל האושר. הוא הרים אצבע שנייה. אפשרות מספר 2, את מקבלת את הכסף כשתגיעי לגיל 21. עד אז, הוא נשאר חתום, מוגן, גדל עם ריבית והשקעות. את ממשיכה להיות ילדה, הולכת לבית ספר רגיל, יש לך חברים רגילים, חיה חיים רגילים. אף אחד לא צריך לדעת על הכסף. את גדלה, מתבגרת, לומדת את ערך הדברים. וכשיהיה לך גיל מספיק לקבל. החלטות נבונות, כשיהיה לך מבנה רגשי להתמודד עם אושר, אז כן, את מקבלת הכל. עם הגנה משפטית, עם פיקוח הולם, עם ביטחון, שלמה עצר לפני שהרים את האצבע השלישית, ומבטו על המסך נעשה אז יותר. אפשרות מספר 3, את דוחת הירושה לחלוטין. תורמת הכל לארגוני צדקה, למטרות שאת מאמינה בהן, לאנשים שצריכים יותר ממך. את בוחרת לחיות חיים פשוטים, בלי משקל הכסף, בלי הסכנות שהוא מביא, בלי הסיבוכים. את חופשייה. חופשייה לחלוטין, תמר חשה את כובד כל מילה. 3 דרכים, 3 עתידים שונים. סבא נתן לה את הכוח לבחור מי היא רוצה להיות. על המסך, שלמה חייך שוב, אותו חיוך עדין וחכם. אני יודע שזו החלטה קשה למי שהיא כל כך צעירה. אבל את חזקה יותר ממה שאת מדמיינת, תמר. יש לך את הלב של אמך ואת האומץ של אביך. ויש לך משהו נוסף, משהו שראיתי גדל בך מאז שהיית קטנה, חמלה. תמיד היה לך אכפת מאחרים. תמיד רצית לעזור. זוכרת כשהיית בת 6 ונתת את המעיל שלך לילדה שהיה לה קר בבית הספר? זוכרת שחסכת את דמי הכיס שלך במשך חודשים כדי לקנות מתנה למורה שלך שהייתה עצובה? הפעולות הקטנות האלה הראו לי מי את באמת. שלמה ניגב את הדמעות שזלגו על פניו בהקלטה. לא משנה באיזו אפשרות תבחרי, אני אהיה גאה בך. אם תבחרי לקבל את הכסף עכשיו, השתמשי בו בחכמה. אם תבחרי לחכות, חיה את חייך במלואם עד אז. ואם תבחרי לדחות, דעי שזה לא הופך אותך לפחות מיוחדת. למעשה, זה הופך אותך למיוחדת עוד יותר, כי זה אומר שהבנת את הלקח החשוב ביותר, שאושר לא נמדד בכסף, אלא באופי. הוא נשען לאחור בכיסא, נראה עייף אך שלב. יש עוד דבר אחד שאני צריך להגיד לך, נחדתי. בתיקייה שאת מחזיקה, יש מעטפה חתומה. בתוכה יש מכתב מאביך. הוא כתב אותו לפני 7 שנים, קצת לפני שעזב. הוא ביקש ממני לשמור אותו ולתת לך כשיגיע הרגע הזה. קראי אותו בלב פתוח. והביני שכל מה שהוא עשה, כל הקרבה, כל יום הרחק ממך, היה מאהבה. התמונה החלה לרעוד קלות ושלמה הביט מחוץ לפריים, כאילו מישהו נכנס לחדר. קוראים לי לארוחת צהריים. אני צריך לסיים כאן. תמר, האור הקטן שלי, הסיבה שלי לחיות עם מטרה, אני אוהב אותך יותר ממה שמילים יכולות לבטא. תהיה אשר תהיה בחירתך, דעי שאת נושאת בתוכך את כל הטוב שיש למשפחתנו להציע. את ההישג הגדול ביותר שלי. להתראות, נכדתי. עד שניפגש שוב, היכן שזה לא יהיה. שלמה הרים את ידו לנופף בעדינות, חייך פעם אחרונה, והמסך החשיך. השקט במשרד היה מוחלט. כולם בכו, אפילו ראובן ודוקטור דוד, אנשים שהיו רגילים לשמור על קור רוח בכל מצב.
תמר התייפחה בזרועות אביה, שאחז בה בחוזקה בעודו רועד מהתרגשות. יעל החביאה את פניה בידיה, כתפיה רועדות מעוצמת הבכי. שרה הייתה הראשונה להשיב את קולה, אם כי הוא יצא צרוד וחנוק. תמר, בתיקייה שהבאת, יש באמת מעטפה חתומה? תמר נהנה מבלי יכולת לדבר. בידיים רועדות, היא פתחה את התיקייה השקופה ומבפנים הוציאה מעטפה שהציבה עם הזמן. על גבה, בכתב יד מסודר, נכתב, לתמר, ביתי, חיי. מאביך שמעולם לא הפסיק לאהוב אותך, רונן הביט במעטפה כאילו הייתה נחש ארסי. הוא הניד בראשו, עוד דמעות זולגות. כתבתי את זה ביומי האחרון בבית. לפני שעזבתי. לקחתי את זה לשלמה וביקשתי שישמור, כי לא יכולתי לעזוב אותך בלי הסבר, אבל גם לא יכולתי לתת לך את המכתב אישית. זה היה להיכנע לפיתוי להישאר, ואם הייתי נשאר, היית בסכנה. תמר לקחה את המעטפה ביראת כבוד, אך לפני שפתחה, היא ביטה באביה. אני יכולה לקרוא עכשיו? מול כולם, רונן הנהן, אם כי נראה שזה מכאיב לו פיזית. זה המכתב שלך, קטנה. את מחליטה מתי ואיך לקרוא. תמר נשמה עמוק וקרא את המעטפה בזהירות. מבפנים הוציאה 2 דפי נייר, כתובים בכתב יד זה לזה שעל. המעטפה. היא החלה לקרוא בקול רם, קול הקטן אך יציב. תמר הקטנה שלי. בזמן שאני כותב את זה, את ישנה בהריסה שלך, אגודל בפה, בובת הסמרטוטים שאת כל כך אוהבת מעודקת לחזך. את כל כך קטנה, כל כך מושלמת, כל כך לא מודעת לכל מה שקורה. ואני מודה על כך. מודה שאת לא צריכה לשאת את המסע הזה עדיין. תמר עצרה לנגב את הדמעות והמשיכה. מחר אני הולך. לא כי אני רוצה. לא כי אני לא אוהב אותך. אלא בדיוק כי אני אוהב אותך יותר מחיי שלי. אנשים רעים רוצים את הכסף של סבא שלך. והם גילו שהדרך הקלה ביותר להשיג אותו היא להשתמש בך כבת ערובה. כל עוד אני בסביבה, את בסכנה. אז אני צריך להיעלם. אני צריך לגרום להם לחשוב שנטשתי אתכן, שכבר לא אכפת לי. רק כך תהי בטוחה, קולה של תמר החל להישבר, אך היא הכריחה את עצמה להמשיך. יהיה קשה לגדול בלי אבא. יהיו ימים שתסני אותי, ימים שתחשבי שלא הייתי שווה, שהייתי פחדן. תני לאמא שלך לחשוב את זה גם, אם צריך. תני לכולם לחשוב. כי דתם לא משנה. מה שמשנה זה שאת חיה, בריאה, בטוחה. ואני אשע את כאב והדרכה כמחיר שאני צריך לשלם כדי להבטיח את עתידך. תמר נאלצה לעצור. גרונה היה כל כך חנוק שהמילים כבר לא יצאו. רונן התקרב וניסה לקחת את המכתב. את לא צריכה להמשיך עכשיו, קטנה. את יכולה לקרוא אחר כך, בפרטיות, אך תמר ענידה בראשה והתרחקה קלות, נחושה לסיים. אני רוצה שתדעי שבכל יום אחשוב עלייך. אדמיין איך את, אם את מאושרת, אם את גדלה טוב. התהה אם את אוהבת מתמטיקה או עברית, אם את מעדיפה כדורגל או ריקוד, אם רכשת חברים בבית הספר. אתגעגע אלייך בכל נשימה, בכל פעימת לב. אבל אתאפק, כי אני יודע שזה הדבר הנכון לעשות. היא נגבה את דמותיה במהירות וקראה את השורות האחרונות. כשתקראי את זה, זה יהיה כי סבא שלך הלך ואת היית אמיצה מספיק לחפש תשובות. זה יהיה כי כבר גדלת ואת מוכנה לדעת את האמת. ואני מקווה, בכל ליבי, שתוכלי לסלוח לי. לא על שעזבתי, כי הייתי עושה זאת שוב אם היה צורך. אלא על שנתתי לך לגדול בלי אבא נוכח. הגיע לך יותר טוב. הגיע לך הכל. אוהב אותך יותר ממה שמילים יכולות לומר. לתמיד ומעבר. אבא שלך, רונן, תמר קיפלה את המכתב בזהירות והצמידה אותו לחזה. אז הסתובבה אל אביה וחיבקה אותו בכל הכוח שהיה בגופה הקטן. אף פעם לא שנאתי אותך. אף פעם. תמיד ידעתי שאתה אוהב אותי. תמיד ידעתי, רונן אחז בה כאילו הייתה הדבר היקר ביותר ביקום, גופו רועד מבבות ששמר במשך 7 שנים ארוכות. יעל הצטרפה לחיבוק, ושלבשתם עמדו שם,
שלובים, משפחה שבורה שסוף סוף החלה להתחבר מחדש. לאחר זמן רב, שרה כחכה בגרונה בעדינות. תמר, אני יודעת שזה רגע מאוד אמוציונלי, ואני מצטערת שאני צריכה להעלות עניינים פרקטיים עכשיו. אבל יש פרוטוקולים שצריך לעקוב אחריהם. על פי צוואתו של סבך, את צריכה לקבל החלטה לגבי הירושה. זה לא חייב להיות עכשיו, את יכולה לקחת כמה ימים לחשוב. לא, אמרה תמר, כל היציב להפליא. אני כבר יודעת מה אני רוצה, כולם הביטו בה בהפתעה. רונן כימת את מצחו. קטנה, את לא צריכה להחליט בחיפזון. זו החלטה חשובה מאוד. תחשבי טוב, תדברי עם אמא שלך, תשני על זה, אך תמר ענידה בראשה. היא התרחקה מחיבוק הוריה ועמדה באמצע המשרד, יציבתה זקופה, מבטה נחוש. היא נראתה מבוגרת מ10 שנותיה באותו רגע, כאילו הבגרות הגיעה פתאום, נכפתה על ידי הנסיבות אך התקבלה בברכה. אני בוחרת באפשרות השנייה. אני רוצה לקבל את הכסף כשאגיע לגיל 21. אני רוצה להמשיך להיות ילדה עכשיו, ללכת לבית הספר, שיהיו לי חברים, לחיות כרגיל. אני לא רוצה להיות שונה. אני לא רוצה שאנשים יראו אותי כילדה עשירה. אני רוצה להיות רק תמר, יעל פלטה הנחת רווחה וגאווה. רונן עצם את עיניו, מהנהן באיטיות. שרה רשמה הערות בטאבלט עם חיוך קל על שפתיה. זו בחירה חכמה מאוד, תמר. היא מראה בגרות מעבר לגילך. אבל לא סיימתי, המשיכה תמר. יש תנאי. תנאי, ראובן הרים את גבותיו. איזה סוג של תנאי? תמר נשמה עמוק, כאילו אוספת אומץ לומר משהו חשוב. סבא אמר בווידאו שיש לי חמלה. שתמיד היה לי אכפת מאחרים. והוא צדק. אני רואה ילדים בבית הספר שלי שאין להם אוכל להפסקה. אני רואה ילדים שלובשים את אותם בגדים כל יום כי זה היחיד שיש להם. אני רואה ילדים שלא יכולים לקנות את הציוד לבית הספר ומתביישים. וזה מעציב אותי. זה מכעיס אותי. כי אף אחד לא בוחר להיוולד אני. אף אחד לא בוחר שלא יהיו לו הזדמנויות. היא ביטה סביב בחדר, פוגשת את עיניהם של כל הנוכחים. אז התנאי שלי הוא זה, אני רוצה שחלק מהכסף ישמש עכשיו. לא בשבילי. כדי להקים קרן שתעזור לילדים אחרים. ילדים שרעבים, שאין להם בגדים הולמים, שלומדים בבתי ספר גרועים, שהם בלתי נראים לכולם. אני רוצה שיהיו להם ההזדמנויות שהיו לי, גם כשהייתי ענייה. אני רוצה שיהיה להם בית ספר טוב, אוכל טוב, בגדים מכובדים. אני רוצה שהם ירגישו שלמישהו אכפת מהם. השקט שבא לאחר מכן היה של הערצה טהורה. ראובן הביט בתמר כאילו ראה אותה לראשונה. שרה שוב בכיתה. דוקטור דוד כחכך בגרונו מספר פעמים, נרגש בעליל. יעל התקרבה לביתה והניחה את ידיה על כתפיה. תמר, את בטוחה? זה אומר לוותר על הרבה כסף. כסף שהיה שלך. אני יודעת, אמא. אבל מה אני אעשה עם כל כך הרבה כסף בגיל 21? אקנה 100 בתים? 1,000 בגדים? אטייל בכל העולם? זה לא יגרום לי להיות מאושרת יותר. אבל לדעת שעזרתי לילדים אחרים לחיות חיים טובים יותר, זה כן יגרום לי להיות מאושרת. לזה כן יש משמעות. רונן התקרב גם הוא, עיניו נוצצות מגאווה. את יודעת שסבא שלמה היה אוהב את הרעיון הזה, נכון? הוא תמיד אמר שכסף שעומד הוא כסף מבוזבז. וכסף שמשמש לטובה הוא כסף שמוכפל. אני זוכרת, אמרה תמר בחיוך עצוב. הוא לימד אותי את זה. לימד אותי שערכם של אנשים אינו במה שיש להם, אלא במה שהם עושים עם מה שיש להם. שר הצעדה קדימה, מקצועית אך נרגשת בעליל. תמר, מה שאת מציעה אפשרי לחלוטין. אנחנו יכולים להקים קרן על שמך, עם חלק מהמשאבים מהחשבון. את תהיה מייסדת, וכשתגיעי לגיל 21, תוכלי לקחת על עצמך את הניהול הישיר. עד אז, יהיה צוות מקצועי שינהל את הפרויקטים, תמיד בשקיפות ועם דין וחשבון.
חמה יידרש, שאלה יעל, מודאגת. אני לא רוצה שתמר תתרום הכל ותישאר בלי כלום לעתידה. שרה עיינה בטבלט, עורכת כמה חישובים מהירים. בהתבסס על השווי הכולל של החשבון, נוכל להקצות 20% לקרן באופן מיידי. זה יספיק כדי להקים ארגון בר קיימא שיוכל לעזור למאות, אולי אלפי ילדים לאורך השנים. 80. האחוזים הנותרים יישארו חתומים עד שתמר תגיע לגיל 21, ימשיכו לצבור ריבית ולגדול עם השקעות. וגם אם ניקח 20%, עדיין יישאר לה הרבה, רונן רצה לוודא. ראובן, שנשאר שקט במשך כל השיחה, דיבר לבסוף. אדון רונן, גברת יעל, גם אם ניקח 20% וניקח בחשבון את כל המיסים והעמלות, הסכום שישאר לתמר בגיל 21 עדיין יספיק כדי להבטיח נוחות כלכלית לשארית חייה ולדורות הבאים של משפחתה. חמך היה משקיע יוצא דופן. ההון שנצבר הוא באמת יוצא מגדר הרגיל. תמר הביטה בהוריה, מחפשת אישור. יעל בכיתה, אחיך. אני כל כך גאה בך, בתי. כל כך גאה שאני אפילו לא יכולה לבטא במילים. רונן קרא ברחמול תמר, אוחז בידיה הקטנות. תמר לוי, את האדם המדהים ביותר שאני מכיר. בגיל 10, את מקבלת החלטות שגברים ונשים מבוגרים לא היו מעזים או חכמים מספיק לקבל. סבא שלך צדק לגבייך. יש לך חמלה. וזה שווה יותר מכל הון. שרה החלה להקליד בטבלט, מכינה את המסמכים הדרושים. אז הוחלט. אני אכין את הניירת להקמת הקרן על שם תמר לוי. נצטרך כמה חתימות, מכיוון שתמר קטינה, אבל עם נוכחות שני ההורים ואישור שיפוטי, נצליח לעשות הכל כחוק. דוקטור דוד התקרב לתמר והושיט את ידו באופן רשמי. על מה תמר? זה כבוד להכיר מישהי כל כך צעירה וכל כך חכמה. ואני רוצה שתדעי שהבנק הזה יתמוך באופן מלא בקרן שלך. נדאג להבטיח שכל שקל ישמש בצורה היעילה ביותר כדי לעזור למספר המרבי של ילדים. תמר לחצה את ידו, מרגישה מוזר אך גם קצת גאה. היא הייתה רק ילדה, אבל התייחסו אליה באותו כבוד שהיו נותנים למבוגר. תודה, אדוני. ותודה שהאמנת בי, גם אחרי איך שהתייחסו אליי כשהגעתי לכאן. דוקטור דוד היה הגון מספיק להיראות נבוך. בעניין זה, אני רוצה להתנצל רשמית. האנשים בקומת הקרקע, כולל עובדינו, התייחסו אלייך באופן בלתי מתקבל על הדעת. אני אדאג שכל המעורבים יקבלו הדרכה על כבוד ודיגניטס, ללא קשר למראה או לגיל הלקוחות. ראובן זז באינוחות בכיסאו, ולבסוף דיבר בקול נמוך. תמר, גם אני צריך להתנצל. הייתי אכזרי אלייך. צחקתי עלייך, לעגתי לך, התייחסתי אלייך כאילו את לא שווה כלום. והכל כי לא התלבשת כמו שחשבתי שאדם עשיר צריך להתלבש. זה אומר הרבה על האופי שלי, או על חסרונו. אני מצטער. אני באמת מצטער. תמר הביטה בו לרגע ארוך. ואז, באופן מפתיע, חייכה. תודה שהתנצלת, אדון ראובן. אבל אתה יודע מה למדתי היום? למדתי שאנשים לפעמים שופטים בעיניים ולא בלב. ראית אותי בבגדים פשוטים וחשבת שאני לא שווה כלום. אבל סבא תמיד אמר שבגדים לא עושים את האדם. האופי עושה. ואני מקווה שאחרי היום, תזכור את זה כשילד אחר ייכנס לכאן ויבקש עזרה. ראובן הנהן, נרגש ונבוך בעליל. אני אזכור. אני מבטיח שאזכור, שרה. סיימה להקליד והיא ביטה בקבוצה. טוב, יש לנו הרבה עבודה לפנינו. אנחנו צריכים להכין תיעוד משפטי, ליצור קשר עם השופט אהרון ברון כדי לאשר את השינויים בחשבון, להקים את מבנה הקרן, לזכור צוות ניהולי. זה ייקח כמה שבועות, אולי חודשים. אבל אני יכולה להבטיח שזה יעשה כהלכה. ובינתיים, שאלה יעל, הדגה חוזרת לקולה. האיומים שרונן הזכיר? אם אנשים מסוכנים יגלו על החשבון, תמר עדיין בסכנה, רונן קם, הבעתו רצינית ומגוננת. זה משהו שאנחנו צריכים לדון בו. אנחנו לא יכולים פשוט להתעלם מהסיכונים. אנשים שהיו מסוכנים לפני 7 שנים כנראה עדיין מסוכנים היום. דוקטור דוד התערב,
מאוהר. יש דרך להתמודד עם זה. אם נכריז פומבית על הקמת הקרן, אם נהפוך את כל הפעולה לשקופה ומתועדת היטב, יהיה הרבה יותר קשה למישהו לנסות משהו. איומים עובדים בצל, בסוד. אבל כשהכל חשוף לאור, כשיש עיניים ציבוריות שצופות, הסיכון פוחת משמעותית. אתה מציע שנהפוך את תמר לדמות ציבורית? יעל נראתה מזוזת מהרעיון. לא בדיוק. אני מציע שנהפוך את הקרן לציבורית. תמר יכולה להיות המייסדת, אבל היא לא צריכה להיות הפנים. אנחנו יכולים לזכור דוברים, מנהלים שהתמודדו עם התקשורת. תמר יכולה להישאר אנונימית יחסית ועדיין ליצור השפעה אמיתית בעולם. רונן שקל את ההצעה, מהנהן בראשו באיטיות. זה יכול לעבוד. אם יהיה ברור שהכסף משמש לטובה, לעזור לילדים נזקקים, אנשים עם מצפון יחשבו פעמיים לפני שינסו משהו. עלות המוניטין תהיה גבוהה מדי. ויש עוד משהו, הוסיפה שרה. אם רונן מוכן לחזור למשפחה באופן רשמי, אם הוא יוכל לקבל בחזרה את זהותו החוקית, זה גם יעזור. משפחה מאוחדת חזקה יותר, מוגנת יותר. אנשים יחשבו פעמיים לפני שיתעסקו אתכם. רונן הביט ביעל, שאלה שקטה בעיניו. היא הביטה בו בחזרה, ומה שעובר ביניהם, תקשורת שלא נזכה למילים. ואז יעל הנהנה, דמעות זולגות שוב על פניה. כן. בבקשה, תחזור. תחזור אלינו. תחזור לחיים שלך. כבר איבדנו 7 שנים. אני לא רוצה לאבד עוד יום אחד. רונן משך אותה לחיבוק חזק, מנשק את שערה, את רכבותיה, את פניה. אני חוזר. אני חוזר ולעולם לא אעזוב שוב. אני מבטיח. מבטיח לך ולתמר. אנחנו נהיה משפחה שוב. תמר הצטרפה לחיבוק, ושלושתם עמדו שם, מאוחדים סוף סוף, פצעי העבר מתחילים להגליד. שרה כחככה בגרונה בעדינות לאחר מספר דקות. יש עוד דבר אחד שאנחנו צריכים לדון בו. תמר, תרצי להשתתף בהחלטות הקרן? לבחור אילו פרויקטים לתמוך, לאילו בתי ספר לעזור, איך הכסף יחולק? אני יכולה לעשות את זה? גם אם אני רק בת 10? מבחינה חוקית, ההחלטה הסופית תהיה של המנהלים המבוגרים. אבל דתך תילקח בחשבון. אחרי הכל, זו הקרן שלך. ואני מאמינה שיש לך פרספקטיבה ייחודית. את יודעת איך זה להיות ילדה במצב קשה. את מבינה את הצרכים בדרך שלפעמים מבוגרים שוכחים. תמר חשבה לרגע. אני רוצה להשתתף, כן. אני רוצה לבקר בבתי הספר, להכיר את הילדים, להבין מה הם באמת צריכים. אני לא רוצה להיות רק שם על נייר. אני רוצה לעשות שינוי אמיתי. ראובן, שצפה בחול בהרצה גוברת, קם וניגש לארון. מבפנים הוציא תיק אור אלגנטי. תמר, אם את הולכת להיות מייסדת, את צריכה כלים הולמים. התיק הזה בשבילך. לשמור את המסמכים שלך, את הרעיונות שלך, את התבוכניות שלך. זו מתנה. בקשת סליחה והבעת אמון בעבודה שתעשי. תמר לקחה את התיק בירת כבוד. הוא היה כבד, מאור אמיתי, עם ראשי התיבות של החרוטים בזהב. כלי זה היה מסוג הדברים שלעולם לא היו לה, שאימה לעולם לא יכלה לקנות. אבל יותר מהחפץ עצמו, זה היה מה שהוא ייצג. כבוד. הכרה. האמונה שילדה בת 10 יכולה לעשות משהו חשוב. תודה, אדון ראובן. אני אשמור עליו היטב. ואני אשתמש בו כדי לעשות דברים. טובים, השעות הבאות היו תערובת של ניירת, הסברים משפטיים, שיחות טלפון ותכנון. שרה הכינה מסמכים ראשוניים. דוקטור דוד יצר קשר עם השופט אהרון ברון, שהסכים לדיון מיוחד לאישור השינויים. רונן החל בתהליך להשבת זהותו החוקית, מה שכלל פנייה למשטרה והסבר של כל המצב. כשסוף סוף סיימו, כבר החשיך בחוץ. אורות תל אביב החלו להידלק, הופכים את העיר לים של נקודות זוהרות. תמר הייתה עייפה, אבל זו הייתה עייפות טובה, מהסוג שמגיע אחרי יום חשוב ומשמעותי. נלך הביתה,
שאלה יעל בעדינות, מעבירה יד בשערה של ביתה. נלך, חייכה תמר. אבל אנחנו כבר לא נגור בדירה הקטנה ההיא בשכונת התקווה, נכון? יעל החליפה מבט עם רונן. ובכן, תכנית הכסף עדיין חתום, אז בינתיים כן, נמשיך שם. אבל כשאבא שלך יצליח לחזור לעבוד חוקית, כשהדברים יתנרמלו, נוכל לחשוב על משהו טוב יותר. לא צריך אחוזה. רק משהו נוח יותר, עם חדר בשבילך. הייתי רוצה את זה. שיהיה לי חדר משלי. שאוכל ללמוד בלי לחלוק את השולחן עם סירי ארוחת הערב. כולם צחקו, המתח סוף סוף מתפוגג למשהו קליל יותר, מלא תקווה. הם נפרדו מראובן, שרה ודוקטור דוד בלחיצות ידיים וחיבוקים. כשנכנסו למעלית, תמר הביטה בהוריה, אחד מכל צד, אוחזים בידיה. זה היה מוזר ונפלא בו זמנית. היא באה לבד בבוקר, מפוחדת אך נחושה. ועכשיו היא חזרה עם משפחתה השלמה לראשונה מזה 7 שנים. הם יצאו מהבניין לאוויר הלילה הצח. סדרות רוטשילד היו סוענות, מכוניות חולפות, אנשים הולכים בחיפזון, חיי העיר ממשיכים, אדישים לדרמבות האישיות של כל אחד. הם לקחו אוטובוס לשכונת התקווה. רונן שילם על הכרטיסים עם המטבעות המתים שהיו לו בכיס. הם התיישבו מאחור, תמר באמצע, נשענת על כתפו של אביה בעודה אוחזת בידה של אמה. האוטובוס התנדנד והתנועע ברחובות תל אביב, אך תמר בקושי שמע לב. היא חשבה על סבא, על כמה שמחה היה לראות את המשפחה מאוחדת שוב. סבא ידע, היא מלמלה בנמנום. הוא ידע שזה יקרה. בגלל זה הוא הסביע אותי ללכת לבנק לבד. הוא ידע שזה יחזיר את אבא, רונן לחץ את ביתו אליו חזק יותר. סבא שלך תמיד היה חכם יותר ממה שנראה. הייתה לא תכנית. והיא הצליחה, כשהגיעו לדירה בשכונת התקווה, השעה כבר הייתה אחרי 9 בערב. זה היה בניין ישן, עם קירות מתקלפים וחדר מדרגות מואר קלושות. הדירה הייתה בקומה השלישית, 2 חדרים קטנים ושירותים זעירים. אבל באותו לילה היא נראתה כמו ארמון. כי היא הייתה שלמה. כי הייתה במשפחה שלמה. יעל הכינה ארוחת ערב פשוטה, אורז, שעועית וביצת עין. הם אכלו בשולחן הקטן במטבח, מדברים על הכל ועל כלום, משלימים 7 שנות שיחה אבודות. רונן סיפר על חייו במסתור, על העבודות הזמניות, על הבדידות המתמדת, על הלילות שכמעט ותר וחזר. יעל דיברה על הקשיים בגידול תמר לבד, על הימים שהכסף לא הספיק, על הלילות שבכתה כשחשבה שבתה ישנה. ותמר דיברה על בית הספר, על חבריה, על הספרים שאהבה לקרוא, על חלומותיה לעתיד. ועכשיו, לראשונה, החלומות האלה קלו את האפשרות הממשית לחולל שינוי בעולם. הימים הבאים היו סערה של רגשות ושינויים. רונן נאלץ ללכת למשטרה כדי להסביר את מצבו. זה היה תהליך הדין, שכלל עורכי דין והרבה ניירת. הוא נאלץ להוכיח שנעלם מסיבות ביטחוניות, לא כדי לברוח מאחריות. הוא נאלץ להסביר את האיומים, להראות הוכחות ישנות, לשכנע חוקרים סקפטיים שסיפורו אמיתי. למרבה המזל, השופט אהרון ברון התערב. עדיין היו לו המסמכים המקוריים של התיק, הוכחות האיומים מלפני 7 שנים, רישומי צו החתימה של החשבון. עם עדותו ותמיכתו, התהליך הואץ. בתוך שבועיים, רונן חזר להתקיים חוקית באופן רשמי. זה היה מוזר לא בהתחלה. לחזור להשתמש בשמו האמיתי, להוציא מסמכים חדשים, ללכת ברחובות בלי פחד שיזהו אותו. אבל זה היה גם משחרר. לראשונה מזה 7 שנים, הוא יכול היה לישון בשקט. בינתיים, שרה עבדה ללא לאות על הקמת הקרן. היא שכרה עורכי דין המתמחים בדיני פילנטרופיה, יועצים פיננסיים, מומחים בניהול עמותות. הקרן על שם תמר לוי החלה לקרום אור וגידים, תחילה על הנייר, ואז במציאות. תמר השתתפה בכל הפגישות שיכלה. היא שאלה שאלות, נתנה חוות דעת, צירה רעיונות במחברות. המבוגרים סביבה התייחסו אליה בתחילה בהתנשאות,
כאילו זה חמוד שילדה מתעניינת בעניינים של גדולים. אבל עד מהרה הם הבינו שתמר לא משחקת. שאלותיה היו חכמות, הערותיה רלוונטיות, ורעיונותיה מעשיים להפליא. בפגישה אחת, יועץ הציע שהקרן תתמקד בתרומת מחשבים לבתי ספר. אבל מה אם לבתי הספר אין אינטרנט טוב? שאלה תמר. או אם המורים לא יודעים איך ללמד באמצעות מחשבים? לא עדיף קודם לוודא שלבתי הספר יש את הבסיס, כמו אוכל, ציוד לימודי, מורים שמשלמים להם טוב? היועץ מצמץ, מופתע. ואז ענהן באיטיות. את צודקת. אנחנו צריכים לחשוב על הצרכים הבסיסיים קודם. בהזדמנות אחרת, מישהו הציע לארגן אירוע גאלה גדול לגיוס כספים. אבל לקרן כבר יש כסף, ציינה תמר. אנחנו לא צריכים לגייס עוד. מה שאנחנו צריכים זה להוציא את מה שיש לנו בצורה חכמה. אירועי גאלה הם יקרים וגוזלים זמן. הזמן והכסף האלה יכלו ללכת ישירות לילדים. שוב, המבוגרים החליפו מבטים מתרשמים. הילדה בת 10 לימדה שיעורים בעילות לאנשי מקצוע מנוסים. לאחר חודש של עבודה אינטנסיבית, הקרן על שם תמר לוי נרשמה רשמית. ההודעה נעשתה באמצעות הודעה לעיתונות דיסקרטית, שהסבירה שמשפחה ממעמד הביניים קיבלה ירושה בלתי צפויה והחליטה להשתמש בחלק ממנה כדי לעזור לילדים נזקקים. שמה של תמר הוזכר רק כמייסדת, ללא תמונה, ללא כתובת, ללא פרטים שעלולים לחשוף אותה שלא לצורך. תגובת הציבור הייתה חיובית באופן מפתיע. עיתונים מקומיים פרסמו כתבות המשבחות את היוזמה. רשתות חברתיות שיתפו את הסיפור. כמה אנשים סקפטיים תהו אם זה אמיתי או רק אסטרטגיה שיווקית, אך התיעוד הרשמי והשקיפות של הקרן פיזו במהרה את הספקות. והכי חשוב, לא היו איומים. אף שיחת טלפון מוזרה, אף מכתב אנונימי, אף עוקב חשוד. נראה שהאסטרטגיה של הפיכת הכל לציבורי עבדה. או שאולי האנשים המסוכנים מלפני 7 שנים איבדו עניין. או מצאו מטרות אחרות. תהיינה הסיבות אשר תהיינה, משפחת לוי יכלה סוף סוף לנשום לרווחה. החיים החלו להתנרמל, אם כי הנורמליות החדשה הייתה שונה למדי מהישנה. רונן מצא עבודה כאיש הבטחה בחברת טכנולוגיה. זה לא היה זוהר, אבל זה היה ישר והמשכורת הייתה סבירה. יעל המשיכה לעבוד כעוזרת בית, אך עכשיו עם תקווה שיום אחד לא תצטרך עוד. כשתמר תגיע לגיל 21 ותקבל את שער הירושה, הם יוכלו סוף סוף להגיע ליציבות כלכלית. תמר חזרה לשגרת בית הספר, אך משהו בה השתנה. היא שמה לב יותר עכשיו לחברים לכיתה שהגיעו בלי אוכל, שלבשו בגדים ישנים מדי, שלא היו להם מחברות מתאימות. ובדיסקרטיות היא החלה לעזור. קנתה כריך נוסף ואמרה שהיא לא תאכל, הציעה לחבר. הביאה ציוד לימודי חדש והעמידה פנים שנשאר לה עודף. מחוות קטנות שעשו הבדל גדול. מוריה שמו לב לשינוי. המנהלת קראה ליעל לשיחה, מודאגת שתמר מבזבזת כסף שלמשפחה אין. יעל נאלצה להסביר, במונחים מעורפלים, שקיבלו ירושה צנועה ושתמר לומדת על נדיבות. המנהלת הייתה מרוצה ואף גאה. 3 חודשים לאחר הביקור בבנק, הקרן על שם תמר לוי השיקה את פרויקט הפיילוט הראשון שלה. הם בחרו 5 בתי ספר ציבוריים בשכונות מצוקה בתל אביב והציעו תמיכה מלאה, תגבור מזון לכל הילדים, ציוד לימודי איכותי, תלבושת אחידה חדשה, שיפוץ המתקנים הראויים ביותר, ובונוסים למורים שהשתתפו בתוכניות הכשרה. תמר התעקשה לבקר בכל אחד מבתי הספר. היא רצתה לראות במו עיניה לאן הכסף הולך, רצתה להכיר את הילדים שקיבלו עזרה. רונן ויעל ליוו אותה, יחד עם נציגי הקרן. הביקור הראשון היה בבית ספר באור יהודה. הבניין היה ישן, עם קירות סדוקים ושולחנות שבורים. אבל עיני הילדים ניצצו מתקווה כשהמבקרים הגיעו. המנהלת, אישה בגיל עמידה עם שיער מאפיר וחיוך היפך אמיתי, קיבלה את הקבוצה בדמעות בעיניה. אתם לא מתארים לעצמכם מה זה אומר עבורנו. הילדים כאן טובים, הם חכמים, הם חרוצים.
אבל איך להתחרות בבתי ספר פרטיים כשיש לנו בקושי גיר לכתוב על הלוח? זה ישנה חיים. זה ישנה דורות. תמר ביקשה לדבר עם כמה ילדים. היא התיישבה על רצפת הכיתה, מוקפת ב10 בנים ובנות בגילאים שונים. כולם סקרנים מי הילדה הזאת שנראית באותו גיל כמוהם, אבל יש לה קשר כלשהו לקרן המסתורית שעוזרת לבית הספר. אתם אוהבים ללמוד? שאלה תמר. ילדה כבת 8, עם צמות פרומות ותלבושת מתוקנת, ענתה בביישנות. אני אוהבת. אבל לפעמים קשה להתרכז כשאני רעבה. ולפעמים אני לא מצליחה להכין שיעורים כי אין לי עיפרון בבית. ועכשיו? יהיה יותר קל, הילדה הנהנה במרץ. עכשיו יש אוכל כל יום. וקיבלתי קלמר מלא עפרונות ועטים. אף פעם לא היה לי קלמר משלי לפני כן. תמר חשה את ליבה מתכווץ, ובו בזמן מתרחב. זה היה הדבר שהיה שווה את הכל. לא אחוזות או מכוניות יוקרה או בגדי מותגים. אלא לראות את החיוך על פניה של ילדה שסוף סוף היה לה קלמר משלה. כשתגדלי, אמרה תמר בעדינות, אני מקווה שגם את תעזרי למישהו. לא חייב להיות בכסף. יכול להיות במילים טובות, בחיבוק, בחיוך. אבל תעזרי. כי העולם נעשה טוב יותר כשכל אחד עוזר קצת. הילדה הבטיחה שכן, שכשתגדל היא גם תעזור. הביקורים. האחרים היו מרגשים באותה מידה. בכל בית ספר, תמר ראתה את ההשפעה האמיתית של הכסף. אלה לא היו מספרים מופשטים בחשבון בנק. אלה היו ילדים שאוכלים ארוחות מזינות. אלה היו מורים שמלמדים עם ציוד הולם. אלה היו כיתות משופצות, שירותים נקיים, מגרשי ספורט משוקמים. באחד מבתי הספר, בלוד, נער כבן 12 ניגש לתמר לאחר הביקור הרשמי. את תמר מהקרן, נכון? כן. למה? רציתי להודות לך. אחותי הקטנה לומדת כאן. היא בת 6. לפני כן, היא בכתה כל יום כי לא רצתה לבוא לבית הספר. היא אמרה שהיא מתביישת, שילדים אחרים צוחקים עליה כי אין לה אוכל, כי המחברת שלה עם דפים קרועים. אמא שלי עובדת כל היום ואין לה כסף לדברים האלה. אנחנו עושים מה שאפשר, אבל זה אף פעם לא מספיק. תמר הקשיבה בשקט, חשה כל מילה כאגרוף בבטן. אבל עכשיו, המשיך הנער, עכשיו היא קמה בהתלהבות. רוצה לבוא לבית הספר. כי יש אוכל טעים, יש ציוד חדש, יש מורה שאכפת לו. היא מחייכת שוב. זה שווה יותר מכל דבר בעולם. הוא ניגב את עיניו במהירות, נבוך לבכות מול ילדה צעירה ממנו. אז תודה. תודה שגרמת לאחותי לחייך שוב. תודה שאכפת לך מילדים שכולם שוכחים. תמר לא הצליחה לעצור את דמותיה. היא חיבקה את הנער, ושניהם עמדו שם, בוכים יחד, שני זרים המאוחדים בהבנה שלא כולם נולדים עם אותן הזדמנויות, אבל שזה יכול להשתנות כשמישהו מחליט לחולל שינוי. כשחזרו הביתה באותו ערב, תמר הייתה מוטשת אך זוהרת. היא בקושי הצליחה לאכול את ארוחת הערב, מפטפטת בלי הפסקה על הילדים שהכירה, על הסיפורים ששמעה, על החיוכים שראתה. רונן ויעל הקשיבו בגאווה על פניהם. את עושה משהו מדהים, קטנה, אמר רונן כשהצליח סוף סוף להשחיל מילה. סבא שלך היה כל כך גאה. אני מקווה שכן, ענתה תמר, נעשית רצינית פתאום. אני מקווה שהוא יודע, היכן שהוא לא יהיה, שאני משתמשת במתנה שלו בצורה הנכונה. יעל לקחה את ידה של ביתה מעבר לשולחן. הוא יודע. אני בטוחה בזה. והוא מחייך, החודשים הבאים היו של עבודה מתמדת. הקרן התרחבה לעוד בתי ספר. אחר כך החלה להציע מלגות לקורסים מקצועיים לבני נוער. היא יצרה תוכנית ליווי פסיכולוגי לילדים במצבי סיכון. היא הקימה שותפויות עם מרפאות שיניים לטיפול חינם. כל פרויקט תוכנן, יושם ונותר בקפידה. ותמר הייתה מעורבת בכל. היא השתתפה בפגישות אחרי בית הספר, סקרה דוחות בסופי שבוע, ביקרה בפרויקטים בכל הזדמנות.
חבריה לכיתה החלו לשים לב שהיא שונה, בוגרת יותר, ממוקדת יותר. חלקם שאלו מה קורה. תמר רק חייכה ואמרה שהיא עוזרת בפרויקט משפחתי. בבית, החיים גם השתנו בהדרגה. עם משכורתו של רונן שנוספה לזו של יעל, הם הצליחו לעבור לדירה קצת יותר גדולה, עדיין בשכונת התקווה, אבל בבניין מטופח יותר. לתמר סוף סוף היה חדר משלה, קטן אך נעים, מקושט בפוסטרים של הזמרים האהובים עליה ומדף מלא ספרים. רונן ויעל גם התחברו מחדש כזוג. 7 שנות פרידה הותירו צלקות, אבל האהבה עדיין הייתה שם, אולי אפילו חזקה יותר מבעבר. הם למדו לדבר שוב, לצחוק יחד, לחלום על העתיד. לפעמים תמר מצאה אותם חבוקים על הספה, צופים בטלוויזיה, וליבה התמה לשביעות רצון. משפחתה הייתה שלמה שוב. ביום השנה הראשון להקמת הקרן, שרה ארגנה מפגש חגיגי קטן. שום דבר אהבתני, רק הצוות המרכזי, כמה מוטבים, וכמובן, משפחת לוי. זה היה באולם פשוט, מקושט בבלונים מוכרזות שהכינו הילדים שנעזרו על ידי הקרן. שרה עלתה על במה מאולתרת קטנה וביקשה תשומת לב. לפני שנה, ילדה בת 10 קיבלה החלטה שהרבה מבוגרים לא היו מעזים לקבל. היא בחרה לוותר על עושר מיידי כדי להבטיח שלילדים אחרים יהיו הזדמנויות. ובשנה הזו, הקרן על שם תמר לוי עזרה ישירות ליותר מ3,000 ילדים. 3,000. והמספר הזה רק יגדל, מחיאות כפיים מילאו את האולם. תמר, עכשיו בת 11 וקצת יותר גבוהה, הסמיקה חייכה. אבל מספרים לא מספרים את כל הסיפור, המשיכה שרה. הסיפור האמיתי נמצא בחיים שהשתנו. בנער שהצליח לעבור את מבחני הכניסה לבית ספר טכני כי קיבל שיעורי עזר בחינם. בילדה שעכשיו רוצה להיות רופאת שיניים כי קיבלה טיפול שיניים לראשונה בחייה. בילד שכבר לא רעב כי יש לו אוכל מזין בבית הספר. אלה הסיפורים שחשובים, עוד מחיאות כפיים. אז שרה סימנה לתמר. תמר, את רוצה לומר כמה מילים? תמר לא ציפתה לזה. ליבה הלם וידיה הזהו. היא הביטה בהוריה, שנהנו בעידוד. היא נשמה עמוק ועלתה על הבמה. היא הביטה באנשים שהתאספו. היו שם ילדים, הורים, מורים, חברי צוות הקרן. כולם הביטו בה בציפייה. היא פתחה את פיה והמילים יצאו, מאוססות בהתחלה, ואז יציבות יותר. כשסבא שלי הלך, הוא השאיר לי יותר מכסף. הוא השאיר לי שיעור. השיעור שערכו של אדם אינו במה שיש לו, אלא במה שהוא עושה עם מה שיש לו. יכולתי לשמור את כל הכסף לעצמי. יכולתי לקנות כל מה שאי פעם רציתי. אבל אז הייתי רק עוד אדם עשיר. והעולם לא צריך עוד אנשים עשירים. העולם צריך אנשים שאכפת להם. היא יצרה, רואה כמה פנים עם דמעות בעיניים. קל הילדים כאן ראויים להזדמנויות. ראויים לאכול טוב, ללמוד טוב, לחלום בגדול. לא משנה איפה נולדו או כמה כסף יש להוריהם. כל ילד חשוב. כל ילד שווה את זה. ואם אני יכולה לעזור, אפילו קצת, אז סבא שלי לא חי לשווא. אז הכסף שלו עושה מה שהוא אמור לעשות. מכפיל את הטוב, מחיאות הכפיים היו נלהבות. כמה אנשים קמו. תמר ירדה מהבמה ומיד הוקפה בילדים שרצו לחבק אותה ולהודות לה. היא חיבקה כל אחד, זוכרת את פניהם, את סיפוריהם, את תקוותיהם. באותו ערב, כבר בבית, תמר הוציאה מחברת חדשה שקיבלה במתנה. זו הייתה מחברת יפה, עם כריכה קשה ודפים רבים. היא פתחה אותה בעמוד הראשון והחלה לכתוב. אלה לא היו שיעורי בית או תכניות של הקרן. זה היה משהו אישי יותר. סבא יקר, היא כתבה בכתב מסודר. היום מלאה שנה מאז שהקרן התחילה. אני מקווה שאתה גאה. אני מנסה לעשות מה שלימדת אותי. אני מנסה להיות האדם שהאמנת שאני יכולה להיות. יש ימים קשים. יש ימים שנראה שאני לא עושה מספיק שינוי, שאני צריכה לעשות יותר.
אבל אז אני נזכרת בך אומר שקל מעשה קטן של טוב לב חשוב. שטיפות מים בסופו של דבר ממלאות דלי. אז אני ממשיכה לנסות. ממשיכה לעזור. וממשיכה לאהוב אותך, היכן שאתה לא תהיה. נכדתך, תמר, היא סגרה את המחברת ושמה אותה במגירת שולחן הלילה. אז שכבה במיטה, מביטה בתקרה, חושבת על כל מה שקרה בשנה האחרונה. היה מוזר לחשוב שלפני שנה היא הייתה רק ילדה רגילה, מודאגת ממבחנים במתמטיקה ומריבות טיפשיות עם חברות. ועכשיו היא הייתה מייסדת, מישהי שמקבלת החלטות, שמשפיעות על חייהם של אלפי אנשים. אבל בו בזמן, היא עדיין הייתה רק תמר. היא עדיין אהבה לצייר במהלך השיעורים כשהשתעמה. היא עדיין צפתה בסרטים מצוירים בבוקר שבת. היא עדיין רבה עם אמה על הצורך לסדר את החדר. ההבדל היה שעכשיו היא הבינה שלהיות נורמלית ולעשות דברים יוצאי דופן אינם סותרים זה את זה. כל אחד יכול לחולל שינוי. רק צריך להחליט לעשות זאת. השנים הבאות עברו בשגרה שהייתה בו זמנית רגילה ויוצאת דופן. תמר גדלה. נכנסה לגיל ההתבגרות, עברה את שלב הפיצונים והמבוכות האופייניים לגיל. רכשה חברים, היו לי התאהבויות הפלטוניות ראשונות, קיבלה ציונים טובים ורעים, חיה את כל החוויות הרגילות של מתבגרת. אך במקביל, היא המשיכה בעבודתה בקרן. ככל שהתבגרה, לקחה על עצמה יותר אחריות. בגיל 15, היא כבר השתתפה באופן פעיל בהחלטות פיננסיות. בגיל 17, היא נתנה הרצאות בבתי ספר על חשיבות החינוך והסולידריות. בגיל 19, היא תכננה את התרחבות הקרן למחוזות אחרים. הקרן על שם תמר לוי הפכה לסמל לאומי בפילנתרופיה ממוקדת ילדים. היא עזרה ליותר מ-50,000 ילדים ישירות, והשפיעה בעקיפין על מאות אלפים באמצעות שיפורים בבתי ספר ובקהילות. היא זכתה בפרסים, הכרות, ציונים לשבח. אבל עבור תמר, ההכרה הטובה ביותר תמיד הייתה לראות את החיוך על פניה של ילדה שסוף סוף הייתה לה תקווה. רונן ויעל צפו בצמיחתה של ביתם בתערובת של גאווה והערצה. היא הפכה לאישה צעירה מדהימה, ששמרה על חמלתה וצניעותה למרות כל תשומת הלב והשבחים. הם ידעו שבקרוב היא תגיע לגיל 21 ותהיה לה גישה מלאה לשאר הירושה. ושניהם ידעו שהיא תשתמש בכסף הזה באותה חכמה שבה השתמשה בחלק הראשון. הקרן שגשגה לא רק בגלל הכסף הראשוני, אלא בגלל הניהול היעיל והמחויבות האמיתית של כל המעורבים. תמר התעוררה ביום הולדתה 21 כשהשמש נכנסת דרך חלון חדרה. זה כבר לא היה החדר הקטן והצפוף בשכונת התקווה. המשפחה עברה לפני כמה שנים לדירה נוחה בשכונת מעמד בינוני, שום דבר אהבתני אך מכובד ומזמין. רונן עבד עכשיו כרכז אבטחה, יעל הפסיקה לעבוד כעוזרת בית ועשתה קורס סיעוד, מגשימה חלום ישן. ארוחת בוקר מיוחדת חיכתה במטבח. עוגות, פירות, מיצים, הכל הוכן באהבה על ידי הוריה. והייתה גם מעטפה גדולה לשולחן, עם לוגו הבנק ושמה של תמר באותיות זהב. יום הולדת שמח, ביתי, חיבקה אותה יעל חזק, עיניה כבר לחוט. 21. אני לא מאמינה שאת כבר אישה בוגרת. רונן הצטרף לחיבוק, מנשק את קוד ראשה של ביתו. סבא שלך היה כל כך גאה לראות את האישה שהפכת להיות. תמר חייכה, אך הייתה נימה של מלנכוליה בעיניה. 11 שנים חלפו מאז אותו יום בבנק. 11 שנים מאז שסבא הלך. לפעמים היא עדיין התגגה אליו בעוצמה שכאבה פיזית. היא לקחה את המעטפה ופתחה אותה בזהירות. בפנים היו מסמכים רשמיים, המודיעים שצא חתימה הוסר ושיש לה עכשיו גישה מלאה לחשבון. הייתה גם הזמנה מהבנק לפגישה רשמית שבה ידונו הפרטים הפיננסיים ואפשרויות ניהול ההון. 3 שעות לאחר מכן הם חזרו לסדרות רוטשילד, לאותו בניין שבו הכל התחיל. אבל הפעם זה היה שונה. הפעם תמר נכנסה בדלת הראשית בראש מורם, לבושה בבגדים פשוטים אך אלגנטיים, נושאת את עתיק האור שראובן נתן לה לפני שנים. הפעם לא היו לעג או בוז. רק כבוד. ראובן,
עכשיו עם כמה קילוגרמים עודפים ושיער מאפיר לחלוטין, קיבל אותם אישית באולם. הוא עקב אחר מסלולה של תמר לאורך השנים, ליווה את הצלחת הקרן, ואף הפך לתור אמישי בהזדמנויות מסוימות. האכזריות של אותו מפגש ראשון מעולם לא הפסיקה לרדוף אותו, והוא דאג לכפר על כך בכל הזדמנות. תמר, ברוכה הבאה. זה כבוד לארח אותך כאן שוב. ובנסיבות הרבה יותר משמחות. תודה, אדון ראובן. תודה על כל מה שעשית למען הקרן לאורך השנים. זה היה המעט שיכלתי לעשות. אחרי איך שהתייחסתי אלייך באותו יום ראשון, הם עלו למשרדו של ראובן. שרה הייתה שם גם, עדיין היועצת המשפטית של הבנק, אם כי עכשיו עם כמה שערות כסופות מעורבבות בשערה הכהה. דוקטור דוד פרש, אך שלח מכתב המברך את תמר ומאחל להצלחה במיזמי העתידיים. הפגישה הייתה מקצועית אך חמה. שרה הסבירה בפירוט את מצבו הנוכחי של החשבון. עם ריבית דריבית והשקעות זהירות לאורך 11 שנים, השווי גדל משמעותית. למרות שהקצו 20% לקרן בתחילה, מה שנותר היה סכום שיבטיח נוחות למספר דורות של משפחת לוי. תמר הקשיבה בקשב רב, שאלה שאלות חכמות, והפגינה שהשנים של מעורבות בקרן העניקו להבנה מוצקה בפיננסים והשקעות. כששרה סיימה את ההסבר, תמר שתקה לרגע, אצבעותיה מטופות קלות על השולחן. הייתי רוצה לתרום עוד 25% לקרן, השקט שבא לאחר מכן היה של הפתעה. רונן ויעל החליפו מבטים. ראובן רחן קדימה. תמר, את בטוחה? זה סכום עצום. את לא צריכה לעשות את זה. אני יודעת שאני לא צריכה. אבל אני רוצה. הקרן עשתה עבודה מדהימה, אבל יכולנו לעשות הרבה יותר עם משאבים נוספים. יכולנו להתרחב לכל הארץ, לא רק לתל אביב. יכולנו ליצור תוכניות ארוכות טווח, לא רק פרויקטים נקודתיים. יכולנו באמת לשנות את מערכת החינוך לילדים נזקקים בכל ישראל, היא ביטה בהוריה, מחפשת תמיכה. גם אם אתרום 25%, עדיין יישאר יותר ממספיק כדי שנחיה בנוחות. ובכנות, אני לא צריכה אחוזות או יחטות או מכוניות יוקרה. אני צריכה מטרה. והמטרה שלי היא להמשיך את העבודה שסבא התחיל כשהחליט להשקיע מתוך מחשבה על עתידי. יעל בכתה, אך חייכה. עשי מה שליבך אומר, בתי. תמיד עשינו כך וזה תמיד הצליח. שרה הכינה את המסמכים הדרושים. בתוך פחות משעה, הוחלט. 25% נוספים יועברו לקרן על שם תמר לוי. השאר יחולק, חלק בהשקעות בטוחות, חלק בחשבון חירום, וסכום סביר לשיפור איכות חייה של המשפחה ללא הגזמות. כשיצאו מהבנק, כבר היה אחר צהריים מאוחר. השמש החלה לשקוע, צובעת את שמי תל אביב בגוונים של כתום ורוד. הם החליטו ללכת קצת לפני שיקחו את הרכבת הקלה הביתה. הם עברו בכיכר קטנה, עם כמה ספסלים ומתקני משחקים לילדים. היו שם מעט אנשים, מכיוון שזה היה יום חול. אבל על ספסל אחד ישבה ילדה כבת 9 או 10 וניסתה להכין שיעורי בית. המחברת מונחת על ברכיה, עיניה מצומצמות בניסיון לקרוא באור הדמדומים החלש. לא היה לה ילקוט, רק שקית ניילון קרועה עם כמה ספרים בפנים. ולא היה לה עיפרון, רק בדל קטן מדי מכדי להחזיק כראוי. תמר נעצרה. היא התבוננה בילדה לרגע, רואה קול. כך הרבה מעצמה לפני 11 שנים. אז פתחה את תיק האור שנשאה ומבפנים הוציאה קלמר חדש, עדיין באריזה, שקנתה בשבוע שעבר אך עדיין לא השתמשה בו. היא ניגשה לילדה לאט, כדי לא להפחיד אותה. היי. את מכינה שיעורים, הילדה הרימה את מבטה, חשדנית אך מנומסת. אני מנסה. אבל קשה לראות והעיפרון שלי כמעט נגמר. תמר הושיטה את הקלמר. קחי. קניתי את זה, אבל בסוף לא הייתי צריכה. את רוצה? הילדה הביטה בקלמר כאילו היה אוצר, עיניה פעורות מהפתעה ותשוקה. אך היסה. באמת? לא תרצי אותו אחר כך? באמת. זה שלך.
מתנה, הילדה לקחה את הקלמר בירת כבוד, פתחה את הרוכסן לאט וראתה את העפרונות החדשים, את העתים הצבעוניים, את המחק שעדיין הדיף ריח של חדש. דמעה זלגה על לחייה. תודה. המון, המון תודה. אף אחד אף פעם לא נתן לי מתנה כזאת, תמר קראה לגובה של הילדה. כשתגדלי, אני רוצה שתעשי משהו בשבילי. בסדר, הילדה הנהנה במרץ. כשתגדלי ויהיו לך אפשרויות, תעזרי גם את למישהו. לא חייב להיות משהו גדול. יכול להיות קטן, כמו הקלמר הזה. אבל תעזרי. כי ככה העולם נעשה טוב יותר. אדם אחד עוזר לאחר, אחד בכל פעם, הילדה הבטיחה שכן, שהיא תעזור. היא חיבקה את תמר במהירות ואז חזרה לשיעורים, עכשיו עם עיפרון חדש וחיוך על פניה. תמר חזרה למקום שבו חיכו הוריה. רונן קרח זרוע סביב כתפיה של יעל, ושניהם הביטו בביתם באותה גאווה שהרגישו לפני 11 שנים, כשהיא קיבלה את החלטתה במשרד הבנק. נמשיך? שאל רונן בעדינות. נמשיך, הם צעדו יחד בכיכר, משפחה מאוחדת, סיפור של אהבה, הקרבה וגאולה. תמר הביטה לאחור פעם אחרונה וראתה את הילדה כותבת במחברת, לשונה בחוץ מרוב ריכוז, משתמשת בעיפרון החדש שלה. ובאותו רגע, תמר הבינה לחלוטין את השיעור האחרון של סבא. באותו ערב, לפני השינה, תמר פתחה את מחברת ההגיגים שלה, אותה אחת שהחלה לפני שנים. היא דפדפה בדפים, קוראת רשומות ישנות, רואה כיצד מחשבותיה התפתחו לאורך השנים. אז פנתה לעמוד ריק וכתבה את המילים האחרונות לפני שסגרה את המחברת בפעם האחרונה. העשירים הם לא אלה שיש להם הרבה. העשירים הם אלה שמכפילים את הטוב. זה היה השיעור של סבא. זה השיעור שהשע איתי לתמיד. הכסף לא שינה אותי. אני שיניתי את משמעות הכסף. היא סגרה את המחברת ושמה אותה למדף, ליד תמונות של המשפחה, תעודות מהקרן, מכתבי תודה מילדים שנעזרו. כל חפץ סיפר חלק מהסיפור. ויחד הם סיפרו את הסיפור המלא של ילדה שהלכה לבנק לבדה בחיפוש אחר יתרה, ומצאה הרבה יותר מכסף. היא מצאה מטרה, משפחה, והבנה שאפילו האנשים הפשוטים ביותר יכולים להשאיר מורשת יוצאת דופן. סוף הסיפור סימן ביקורת לבנווה. מאזינים יקרים, אנו מקווים שסיפורה של תמר ומשפחתה נגע בליבכם. כשם שתמר הפכה ירושה לתקווה עבור אלפי ילדים, לכל אחד מאיתנו יש את הכוח לחולל שינוי בעולם, לא משנה כמה קטנים מעשינו. אם הסיפור הזה נתן לכם השראה, אנו מזמינים אתכם להירשם לערוץ שלנו לעוד סיפורים החוגגים את הטוב, האומץ והכוח המשנה של החמלה. השאירו לייק אם אתם מאמינים שלכולם מגיעות הזדמנויות, ללא קשר למקום הולדתם. ובתגובות, שתפו אותנו, איזה רגע ריגש אתכם ביותר במסע של תמר? בכל יום אנו מביאים סיפורים אמיתיים ומורי השראה החוקרים את המורכבות והיופי של החיים. אל תחמיצו את התכנים הבאים שלנו. אנו מצפים לקרוא את תגובותיכם ולהמשיך את המסע הזה יחד, להכפיל את הטוב, סיפור אחד בכל פעם.